ערב טוב לכולם. כיוון שיש הרבה אנשים, אז מקום קטן, המון אנשים, אני יודע שצפוף, תודה. אז תשתדלו כל אחד שעה לא לדבר. זהו, נעשה שיעור קצר, שעה ונסיים. הנה עכשיו 11:10, 12:10 בעזרת השם בלי נדר. נסיים את השיעור, איך אומרים, קצר וקולע. אבל בלי דיבורים. אני יודע שהרבה אנשים, גם הרבה חדשים, היום אני לא אעשה את השיעור של התרי"ג מצוות, אני אדבר קצת עניינים של מוסר, וכמו שידוע לכם, לפני שבוע, היה את אחד האסונות הכי גדולים שקרו בעם ישראל אי פעם. זה לא הגזמה, אנחנו כבר מאה שקיבלנו את התורה, 3,321 שנה, לי לא ידוע, לא ידוע לי, אולי אני טועה, אני לא יכול להישבע על זה, תודה רבה. לי לא ידוע על אף מקרה שיהודי, שמה שנקרא שומר מצוות, נאמר שומר שבת, כן? שחט ילד יהודי אחר וחתך אותו לחתיכות. לא חושב שקרה אי פעם כזה דבר ב-3,300 שנה, לא חושב. אתם יודעים, אנחנו לא יכולים, כי אנחנו לא מכירים את כל ההיסטוריה, במיוחד שלא היה, לא היה אינטרנט, ולא, אז יכול להיות שזה קרה, אני לא אומר שלא, אבל סביר להניח שזה לא קרה מעולם. כל דבר שקורה בעולם, יש לו סיבות. לפעמים כשלא יודעים את הסיבות, אז הדבר הזה נראה מאוד לא מובן, תמוע. אחרי שמבינים את הסיבות, אז לא רק שזה לא תמוע, עכשיו הכל, איך אומרים, make sense, הכל ברור, ואין שום קושיות. אני קודם כל רוצה להסביר לכם מה קרה פה במקרה הזה, ואז אני רוצה לקרוא לכם מכתבים שכתבו הילדים האוטיסטים בירושלים לפני כמה ימים, כדי לעורר אתכם להבין מה עומד להיות בחודשים הקרובים בכלל בעולם, ופה גם כן, באמריקה. לפני שניכנס לזה, קודם כל אני רוצה להסביר למי שלא יודע מה זה ילדים אוטיסטים. קח לי כמה דקות, תקשיבו טוב. התורה לימדה אותנו שבן אדם זה שילוב של גוף ונשמה, שנאמר בתורה, כבר בדף הראשון בתורה, בפרשת בראשית, מה כתוב? וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, והי האדם לנפש חיה. כלומר, שלושה שלבים. קודם כל, הקדוש ברוך הוא ברא בובת חול. אין עוד נשמה בפנים, הוא לא זז. אחר כך הוא לקח את הנחיריים שלו ונפח בפנים נשמה אלוקית. התורה שבעל פה מסבירה שהקדוש ברוך הוא נפח חלק מתוך עצמו לתוך הגוף של אדם הראשון, שזה דבר שהוא נצחי. הנשמה היא לא יכולה לעולם למות, אי אפשר להרוג אותה, היא קיימת לנצח, בגלל שזה חלק מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נצחי, הוא תמיד היה והוא תמיד יהיה. אנחנו, שאנחנו מבינים כל דבר בזמן ובחומר, קשה לנו להבין איך יכול להיות כזה דבר שהוא תמיד יהיה, תמיד היה, תמיד נצחי. אבל דברים רוחניים, ככה זה הולך. אז הנשמה, בזמן שהיא מוכנסת בתוך הגוף, היא נמצאת בתוך העולם הזה כך וכך שנים, ואחר כך יוצאת מהגוף. והתורה לימדה אותנו שהיא חוזרת לעולם הזה כמה פעמים. וחוזרת בגופות אחרים, פעם קראו לך אברהם, עכשיו קוראים לך יצחק, גלגול בה יכולים לקרוא לך יוסף, וכל הזמן הבן אדם מתגלגל למקומות שונים, להורים שונים, לסביבה שונה, וככה הנשמה עוברת כל מיני ניסיונות בחיים, עד שנגמרים הגלגולים, ואז הבן אדם מקבל או שכר או עונש, תלוי מה הוא עשה. לפעמים בן אדם לא מתגלגל, הוא גומר את החיים שלו, שולחים אותו או לגן עדן, או לגיהנום, או לכף הקלע. לפעמים שולחים את האדם חזרה לעולם בגלגולים לא של בן אדם, אלא בגלגולים של חי, צומח, דומם. מה זה חי? כלב, עורב, נחש, ציפורים. אדם חוזר בגלגול של בעלי חיים, שזה סבל נורא לנשמה. לפעמים הבן אדם חוזר בגלגול של דברים דוממים, בתוך קיר של בית כנסת, בתוך קיר של בית, בתוך מים, בתוך חול, בתוך אבנים, וכולי. כן. לפעמים אדם חוזר בתור צומח, בתוך פירות, בתוך בוטנים, בתוך עצים מסוימים, בתוך שתילים, הנשמה שלו מתגלגלת שם. כל גלגול זה רמה שונה של עונש, תלוי.
לפעמים בן אדם מתגלגל בגוף של ילד אוטיסט או דאון סינדרום, שזה דומה מאוד. מה מיוחד בזה? אנשים שהיו צדיקים מאוד ונפטרו מהעולם, אבל הייתה להם בעיקר בעיה אחת. מה הבעיה? כמעט לכל האנשים יש את הבעיה הזאת. זאת אומרת, הם שמרו שבת, כל מה שהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל לשמור בתורה, הם שמרו. רק מה? הייתה להם בעיה אחת. הם עשו עבירות בשפתיים ובאוזניים. מה הפירוש? דיברו הרבה רכילות, דיברו לשון הרע, דיברו לא יפה, אולי קיללו, אמרו כל מיני דברים, סכסכו בין אנשים. כל העבירות שאדם מבצע אותם בפה, אז מגלגלים אותו כאוטיסט שלא מסוגל לדבר, הוא ממלמל, לא מבינים מה הוא אומר, או שהוא בכלל לא יכול לדבר, או אילם. וכל ההנאה שהייתה להם מעבירות, למשל, היו שומעים לשון הרע, נהנים, צוחקים, שומעים נבלות, כללות, נהנים, צוחקים, כל מיני דברים, כל מיני דברים, מוזיקה של כל מיני דברי זנות וכאלה דברים, שזה עבירות שאדם עושה עם האוזניים שלו. ברגע שכל שאר הדברים הם עשו בסדר, ויש להם רק פגם בפה ובאוזניים, הקדוש ברוך הוא גילה לנו סוד לפי הזוהר, לפי הקבלה, שמגלגלים אותם במה שנקרא ילדים שוטים, עם תת, שוטה זה אדם מוגבל בשכל. הוא לא יכול לתקשר עם הסביבה, הוא לא מבין כלום. למשל, ילד אוטיסט, תלמד אותו 10 שנים להגיד משפט אחד, הוא לא יכול ללמוד. אבל יש כאן דבר מאוד מעניין. כל אדם רגיל, יש לו בחירה חופשית אם לעשות טוב או רע, ולכן אנחנו מקבלים שכר ועונש. עשית טוב, יש שכר. עשית רע, אתה מקבל עונש, אתה נפטר. אין חוכמות על כל דבר ודבר. אין הנחות. כל פירור של עבירה, הכל אתה מקבל עונש. וכל דבר טוב שעשית, חייבים לך מצווה, אי אפשר לבטל לך את המצוות. מצווה לא מחבה עבירה, ועבירה לא מחבה מצווה. מה שמגיע לך שלך, מה שלא מגיע לך הפסדת. מה שגרמת נזק, אתה חייב לשלם. חייב לשלם, אתה לא יכול לברוח. אלא אם כן, חזרת בתשובה לפני שמתת מהעולם. כל עוד היית חי, יש לך בחירה לעשות טוב ורע. איפה זה כתוב בתורה? ראה, אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים, בחרת בטוב. אתה יכול לבחור במוות, אני לא מתערב. אתה יכול לאכול שרצים, אתה יכול ללכת לדיסקוטק במנהטן, אתה יכול לגנוב, אתה יכול לקלל, אתה יכול לראות סרטים אסורים. כל מה שאתה רוצה לעשות, אני לא מונע ממך. לא מתערב לך בבחירה, אני מאוד כואב לי עליך, שבסוף תצטרך להיענש קשות על מה שאתה עושה, אבל אני לא מתערב. לכן, אם אתם חושבים שתוכלו לבוא לבית דין של מעלה ולהגיד, רגע, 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 אתה השם, מה אתה רוצה ממני? אני בן שלך, אז איזה מין אבא אתה? ראית שאני הולך עכשיו להתחתן עם גויה, למה לא עצרת בעדי? למה לא הרגת אותה? למה לא, אני יודע מה, שלחת איזה מישהו שיבריח אותה ממני? למה לא הפסקת חשמל באותו לילה של החתונה? למה הרב, ואני יודע מה, הרפורמי שהיה צריך לחתן אותנו, לא קרה לו איזה התקף לב והוא לא הופיע לחתונה והכל ממילא היה מתבטל? למה המטוס לא התרסק? כל מיני תירוצים. למה נתת להתחתן? איזה מין אבא אתה? הרי אבא אחר היה סוגר את הבן שלו בתוך ארון חודש, העיקר שלא התחתן עם גויה. אז איך עשית לי את זה? אז מה התשובה? התורה אומרת, אני לא יכול להתערב לך בבחירה, כי אם אני אשפיע על אנשים אם לעשות טוב או רע, אז אין כאן ניסיון. כל התכלית של החיים, ראה אנוכי מנסה אתכם. מה זה אנוכי? אני מנסה אתכם כל הזמן. לראות, את תשמור מצוותיי או לא? פסוק מפורש בתורה. זה השם אמר. אני אומר לך מפורש, אני כל הזמן מנסה אותך. כל שנייה, אין הפסקה של 10 שניות כל החיים מהניסיון. כל שנייה מהחיים שלך שאתה ער, אתה בניסיון. וגם שאתה ישן, אתה בניסיון. אם אתה 10 בבוקר עוד ישן, לא קמת, אתה ישן כבר 20 שעות, אז זה גם ניסיון שאתה נכשל בו. כי יש מטלות בחיים. אתה רוצה להיות ככה, פגר מת, לשכב, לא לעשות כלום. אז יושב בטל כמת דמי. פירוש, מי שיושב סתם, מתבטל, שורף את החיים, הוא נחשב כמו מת. למה? יש לך חיים, ומאסת בהם. אתה לא רוצה לעשות איתם כלום. זה פסוקים בתורה. עכשיו, מה זה אוטיסט? המוח שלו והגוף מנותקים. זה כל הסיפור. יש מוח,
ויש גוף. המוח זה הקפטן של הגוף, זה הטייס של המטוס, זה הקפטן של האונייה, זה הנהג של האוטו. הוא מחליט לאן להזיז את האוטו, לאן לקחת אותו, מתי לעצור, מתי לכאן, לעלות, לרדת, הכל הוא מחליט. הנשמה היא שולטת בגוף, הנשמה היא בתוך המוח. מה קורה שבין המוח לנשמה יש קצר? היא מנותקת ממנו מבחינה רוחנית. אז הנשמה, היא שומעת הכל, היא מקבלת הכל, היא קולטת הכל, אבל היא לא יכולה להעביר את הפקודות לגוף בגלל שיש קצר. כמו אדם עיוור, הוא רואה כל הזמן, רק התריסים שלו מוגבלים, אז הוא לא רואה כלום. כשהנשמה יוצאת מהגוף, אנשים עיוורים שמתו מוות קליני, יש לי הרצאה שלמה על זה. בזמן שהם היו מתים 5, 6, 7, 10 דקות, ואחר כך הם חזרו לחיים, הם תיארו את הכל בצבעים. הם ראו אנשים, זה בלונדיני, זה שחור, זה איך הבית חולים נראה, הכל. הכל הם יכלו להגיד. אבל ברגע שהם התעוררו, עוד פעם הם לא רואים כלום. כי הנשמה נכנסה עוד פעם בתוך הכלוב הזה שנקרא גוף. והעיניים מוגבלות. אבל כשהנשמה יצאה, אין לה מגבלות. היא רואה לכל הכיוונים. כי מה שמוגבל זה התריסים. יש נתק, הנשמה רואה, רק היא מוגבלת. אותו דבר שהנשמה של אדם רואה. למשל, אני רואה, עכשיו אני מסתכל קדימה. למה אני לא רואה מה יש מאחוריי? כי הפדחת שלי מונע מהנשמה שלי לראות לכיוון ההוא. והלחיים שלי מונעות מהנשמה לראות לשם. והעיניים שלי נותנות לנשמה לראות כשהן פתוחות. כי זה כמו צינור. ועכשיו שאני סוגר את העיניים, גם פה אני לא רואה. זאת אומרת, הנשמה היא כל הזמן רואה. חיות יש להם דבר שנקרא נפש, זה חלק רוחני נמוך, זה מה שנקרא דם. התורה אומרת כי הדם הוא הנפש. מה זה הדם הוא הנפש? ברגע שאדם מת, אז הדם נוזל לאט לאט, לא במכה. וכל שאדם נוזל יותר, ככה הנשמה דולפת החוצה מהגוף, כי הנשמה היא, היא מודבקת בתוך הדם. ברגע שהדם כולו יצא, אז גם הנשמה יצא כולה מהגוף. יש מציאות שהנשמה יוצאת מהגוף בלי שישפך דם. למשל, התקף לב, לא נשפך דם, אבל הנשמה נשלפת מהגוף. אבל בדרך כלל שאדם נוזל, אז אין ברירה, אז הנפש יוצא, הנשמה יוצאת יחד עם הנפש. כששוחטים חיות, מה הדבר הראשון שצריכים לעשות? לשים עליהם הרבה מלח כדי שכל הדם יצא, שלא נאכל את הדם. למה? הדם זה הנפש הבהמית של החיה. אם אתה אוכל את זה, אתה נהיה בעצמך חיה. בעצמך אתה נהיה אגרסיבי ועצבני וכל הזמן צועק ומקלל ומכות ואין לך סבלנות וכל מי שחלש אתה מנצל אותו כי אתה נהיית בעצמך בהמה. אז הקדוש ברוך הוא אמר לך תיזהר לא לאכול את הנפש של החיות. קודם כל שאתה שוחט אותם מיד לשים הרבה מלח שיצא כל הדם. אבל מי שאוכל במקדונלד שם לא מוצאים את הדם. להפך הם מעוניינים שהדם יישאר, זה עושה את הבשר הסיסי. אז אתה אוכל את הנפש של החיות הטמאות ואתה נהיה בעצמך בהמה. אתה כבר לא רוצה לעבוד ואתה מתנהג עם נשים כמו בהמות ואתה בעצמך מתנהג כמו בהמה ושאתה עם אשתך אתה כמו בעל חיים, אין בך צניעות, אין בך קדושה, אתה שומע תפילה, אתה אלרגי, אתה לא מסוגל, אתה בא לבית כנסת אחרי דקה, אתה רוצה לברוח כי אתה בעל חיים. איבדת את הצלם אלוה שנוצרת איתו. ברגע שאתה אוכל את הדברים האלה, לכן היצרן של העולם אמר, תיזהר, זה אסור לאכול. עכשיו אתה אוכל, אתה נהנה 5 דקות, אחר כך 20 שנה אתה סובל בגלל זה. זה כמו להכניס דלק לא נכון במכונית יקרה. תוך חודש המכונית הלך מנוע. גומרים על המכונית. מכונית היא מאוד טובה, אבל כשאתה מכניס דלק עם חולות, או אני יודע מה, דלק מטוסים, הרסת את המכונית. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, זה מותר. ברגע שעשית את זה לפי ההוראות שלי, אז הדם שלך בגוף הוא כשר, והוא הולך לנשמה שזה במוח, הכל בסדר. ואז אתה מסוגל להבדיל בין טוב לרע. אבל ברגע שאתה אוכל כל מה שבא לך, ואתה רואה דברים שאסור, יש לך השפעות שליליות מכל הכיוונים. א', הדם שלך הוא טמא. דבר שני, כל הזמן אתה מכניס דברים טמאים לתוך המוח. כל הזמן אתה שומע דברים שאסור לשמוע בתוך המוח. כל הזמן אתה עושה דברים, מדבר, ואתה פוגם עוד ויותר ויותר, עד שאתה מגיע למצב שאפילו אתה כבר שומע דברי תורה, אתה לא יכול להתקשר, למה יש כל כך הרבה קליפות של תומעה רוחנית מסביב לנשמה שלך, שהדברי תורה לא חודרים. לכן אני אתן לכם ראייה. אם פעם תלכו לסמינר, תראו דבר מאוד מעניין. מה זה סמינר? באים כמה רבנים מטעם איזה ארגון, ונותנים הרצאות עם מחשב, עם מסך, עם סרטונים, עם שאלות ותשובות, עונג שבת, יודעים... עכשיו, באים חילונים. חלק מהחילונים הם מטבעם אנשים שלא אוהבים להילחם ולהתווכח.
הם באים, יושבים, לא הכל הם מקבלים, אבל הם שותקים. המרצה אומר משהו שלא מצא חן ביניהם, אז הם קצת אוכלים את הלב פנימה, אבל לא עושים סקנדלים. אבל יש כאלה שכבר מהדקה הראשונה, הם באו, איך אומרים, אני אתפוס אותו ויראה לו שהוא שקרן, שהתורה זה סתם, שאני צודק, אני החילוני צודק. הם באים בכזה, בכזה השקפה כזאת, שאני אצא מפה מנצח. מה קורה להם? ביום הראשון הם מאוד אגרסיביים. אני אומר לכם, מ-16 שנה ניסיון, הייתי כבר יותר מ-100 סמינרים, ואני אומר לכם איך זה עובד. ביום הראשון הם עושים הרבה רעש וצלצולים. שטויות, מה אתה מאמין בזה? תוכיח, מי אמר לך? אתה, סיפרו לך, אתה יודע, כל דבר שלהם מה להגיד. דתיים, גנבים, רוצחים, מה לא ראית, לא שמעת. בקיצור, הכל אצלו שלילי. ביום השני הוא כבר פחות אגרסיבי. ביום השלישי הוא שם ציצית ורוקד עם הרבנים הורה. איך זה יכול להיות? עכשיו, רגע, עכשיו, מתרך הטבע, מה היית חושב? מה היית חושב? מה היית חושב? הנה, אני היום קיבלתי אימייל, אני יכול לקרוא לכם אותו, מגרמניה, מבוכום. בן אדם בשם מתתיהו, מתיוס, בגרמנית זה מתיוס, ואשתו, הגיע אליהם דיסק שלי, תורה ומדע באנגלית. 4 שעות הוכחות שהתורה זה הדת היחידה שהיא מהשם, כל השאר זה שטויות. לא היה צריך יותר מהרצאה אחד שהגוי הגרמני הזה ואשתו ראו, ואם אתם רוצים אני עכשיו אמצא לכם את האימייל, זה בא לפני איזה 7-8 שעות היום, והוא כותב לי, אני עמום ממה שראיתי, חבל על כל רגע, אני מיד רוצה להתגייר. אני כבר הולך לבית הכנסת, אני רוצה שתהיה איתי בקשר, תדריך אותי, התקשר אותי עם רב בזה, אתה חייב לבוא לפה, הלוואי שתבוא לפה, מה תודיע לי אם אתה בא לגרמניה, כולו דלוק. למה? ראת האמת. מיד ראת האמת. היית חושב, גם החילונים באו לסמינר, מה מראים בסמינר? מה שיש בדיסק. אז גם כן ראו את האמת, אז התרקחו. זה היה נכון, אם באמת כולם היו יושבים בתוך החדר הרצאות, אז הייתי אומר, זו הסיבה. אבל יש תופעה מאוד מעניינת, אפילו החילונים שלא נכנסים בכלל להרצאות, זאת אומרת, האישה בפנים והוא עם הילד בחוץ בלובי, או עם הלפטאפ שלו יושב בלובי עם המטוס, או שהוא כל הזמן מעשן בחוץ ומדבר, הוא לא נכנס, אין לו סבלנות, נכנס דקה, יוצא רבע שעה, נכנס 2 דקות, עוד פעם יוצא, או שבכלל לא יתעורר בבוקר, או שהוא בחדר אוכל, הרי יש הרבה כאלה שבאים ובכלל לא נכנסים להרצאות, אפילו אלה, שבלובי, בחדר אוכל, מתנגחים ונגד ואנטי דת, אחרי יום וחצי יומיים, נהיים רבנים. חיבוקים, שהולכים כבר בוכים, חבקים את הרב עם הזקן. הרי לפני שבוע הוא ראה אותו בעיתון ידיעות, הוא היה מוכן ללכת לחנוק אותו למוות, מכל השטיפה שמתסיסים את האנשים נגד הדת בארץ, בתקשורת. פתאום עכשיו הוא רוקד איתו. ואני במו עיניי רואה את זה כל הזמן. מה קורה? נסביר לכם מה קורה פה. זה בכלל לא קשור למה שהוא שמע בסמינר. אמרתי לכם, גם כאלה שלא נכנסו להרצאות, יש להם את אותו סימפטום. פשוט מאוד, האנשים האלו, איפה שהם חיים, הם כל הזמן אוכלים אוכל לא כשר. הם אוכלים בתל אביב, במסעדות, נקניקים לא כשרים. הכל שם לא כשר, אין השגחות, אין כלום. חלק אוכלים חזיר, אוכלים תולעים, כל הירקות שהם אוכלים מלאים ביתושים קטנים, בתולעים, חסה מלאה באלפי תולעים, ברוקולי הם אוכלים מלא בתולעים, כרובית מלא תולעים. כל הזמן מכניסים שרצים ושקצים לגוף, וזה מטמא להם את הנפש. איפה זה כתוב בתורה? לא תאכלו את השרץ השורץ על הארץ, וכל, יש כמה פסוקים, יש איזה 6 פסוקים בתורה שמזהירה מאכילת שרצים ושקצים. למה? ונתמתם בה, ונתמתם בה, רש"י כותב, אל תאמר נתמתם, אלא נתמתם. מה זה נתמתם, נתמתם? זה אותו עניין. שכמו שאדם נהיה תמה, התומעה שלו, שהדם שלו הוא לא נקי, הוא לא כשר, זה גורם לו להיות מטומטם. מה זה מטומטם? לא אדם שאין לו שכל, יכול להיות פרופסור למתמטיקה, גאון במחשבים, יכול להיות מנתח מוח. בן אדם מאוד אינטליגנט. גיא גרבה, אני יודע מה, סביון, רמת אפעל, איש עסקים, מאוד מאוד אינטליגנט, קרא ספרים, יכול להיות, אני יודע מה, מרצה לפילוסופיה, אין שום סתירה. שזה מגיע לרוחניות, הוא מטומטם גמור. הוא לא יכול לדעת מה חיובי, מה שלילי. למשל, אם הוא שופט בבית משפט,
באים לו מיסיונרים שרוצים להשחית את נשמותיהם של בני ישראל, הילדים, רוצים לעשות אותם נוצרים, והחרדים, שזה נהיינו יד לאחים, נלחמים בהם, מוסרים נפש כדי למנוע מיסיונריות בארץ. מה עושה השופט היהודי? נותן למיסיונרים בניין על חשבון המדינה, ומונע מהדתיים להילחם בהם, ומרשה שהם יכניסו את העבודה זרה שלהם, כדי לגמור את הילדים של עם ישראל, ולמנוע יהדות בעם ישראל. למה הוא עושה את זה? לא בגלל שהוא אדם רע. יכול להיות שהוא אדם מאוד, מאוד נחמד, ומאוד אדיב, ואפילו אולי תורם ליתומים, מאיפה אתה יודע? לא, לא כל השופטים רעים. הוא עושה את זה בגלל שהוא חושב שזה הדרך המתאימה. ולמה הוא חושב? בגלל שהוא כל היום אוכל שרצים ושקצים, והוא אפילו לא יכול לראות את האמת, גם אם הוא רוצה. למה הדבר דומה? יש עבירה בתורה שאסור לקחת שוחד. אסור לדיין או לעד לקבל שוחד. למה? כי התורה אומרת, כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. מה זאת אומרת? היינו חושבים, אם אני שופט בבית משפט, ויש את רובן שתובע את שמעון, ובאמת שמעון חף מפשע, רובן תובע אותו על 10 מיליון דולר, ושמעון באמת לא חייב לו כלום, הוא נקי. עכשיו בא אליי רובן לפני המשפט, אומר לי, אם אתה תזכה אותי והוא ישלם לי 10 מיליון, 2 מיליון אני מעביר לך לחשבון בשוויץ, תהיה עשיר כל החיים שלך. מה אתה מרוויח פה בבית משפט? 4,000 דולר, 5,000 דולר בחודש, 2 מיליון אני מעביר לך, אף אחד לא ידע, לא ראה, לא שמע. זה פיתוי גדול, לא? עכשיו, שהוא היה מביא לי את ה-2 מיליון האלה, שאני הייתי מזכה אותו בדין, ואני גורם לשימון עכשיו לשלם לו על לא עוול בכפו, הרי בלב שלי אני יודע שאני עושה מעשה עוולה. מה גורם לי לעשות את זה? התאוות ממון. אני אומר, נכון, אני עושה משהו לא בסדר, אבל בכל זאת אני אקבל 2 מיליון, אני אתרום חלק מזה לבית כנסת, למסכנים, אני אעזור לילדים שלי להתחתן, אני אעשה הרבה דברים טובים בזה, ושימון הזה הוא במילא מיליארדר. מה זה בשבילו 10 מיליון דולר? לא קרה משהו נורא, לא נורא. ככה הוא משכנע את עצמו עד שהוא מרגיש בנוח. אבל זה לא מה שהתורה אומרת. זה כל טיפש יודע, בשביל זה לא צריך תורה. מה אצל האינדיאנים לא יודעים, העובדי אלילים שמשתחווים לבודה, הם לא יודעים שאסור לקבל שוחד? הערבים לא יודעים, כולם יודעים, לא צריך תורה בשביל זה. אלא מה כאן כתוב? שימו לב מה כתוב כאן. כתוב שהשוחד שאתה מקבל יעבר אותך. מה הפירוש יעבר אותך? אתה לא יכול לראות מה האמת באמת. מה שהוא שקר נראה לך אמת, ומה שאמת נראה לך שקר. זאת אומרת, עכשיו אתה רואה שבאמת הרובן הזה צודק. במהלך המשפט פתאום מתחלף לך הכל, כי אתה כבר נגוע בדבר, אתה לא יכול לראות את האמת. אותו דבר שאתה אוכל שקצים ותולעים ובשר לא כשר, גבינה לא כשרה וכל מה שאתה אוכל, כל החיים שלך, אז הדם שנוצר לך ומחייל לך את המוח ומפעיל את הנשמה, הוא דם לא כשר. לכן קשה לך להיות שומר מצוות, בגלל שכל דבר נראה בעיניך לא שייך, ואתה לא מצליח לראות את הרוחניות שבתורה. לכן מה קורה לאותם חילונים בסמינר? הם באים לסמינר, יום ראשון, פעם ראשונה אחרי 20 שנה הם התחילו לאכול אוכל כשר, כי שם מגישים אוכל גלת כשר בהשגחה גבוהה. ביום הראשון הדם שיש להם בגוף הוא ממה שהם באו מהבית, הכל דם תמה. אבל מה קורה? כל הקיבה של האדם היא אוכלת את עצמה כל הזמן, כל דקה הקיבה מייצרת 500,000 תאים חדשים כל דקה. זאת אומרת, אם הקיבה תייצר 499,990 תאים במקום 500,000, 10 תאים פחות כל דקה, בתוך שנה הבן אדם יש לו פצע נוראי בקיבה, מה שנקרא אולקוס. אולקוס, צריך ניתוח, חותכים חלק, צריכים תרופות וכו'. למה זה? בגלל שהקיבה יש לה אסיד. המיץ הזה אוכל הכל, אפילו טבלה מטבע הוא אוכל אותו. כל מה שתוכל, פלסטיקים, תוכל אוכל קשה, תוכל אגוזים, תוכל בשר, גידים, עצמות, הכל היא מפרקת. תיקח מיץ של קיבה, הנה נגיד שזה זה, דרך אגב קוקה קולה זה מאוד דומה, גם זה אוכל הכל. אתה שם את זה בפנים, ואתה בא אחרי 3 ימים, תכניס בפנים שן, אכל את השן. תכניס עצם של עוף, אכל אותו. כל מה שתכניס בפנים זה אוכל את הכל, הקיבה. אז במילא הקיבה גם אוכלת את עצמה. לכן הבורא בחוכמתו העליונה גרם שהקיבה כל הזמן תתחדש. ואוכל שאוכלים תוך כמה זמן מתעכל? 6 שעות. אוכל שהכנסת עכשיו לגוף בעוד 6 שעות הוא כבר דם וצואה.
זה תהליך של 6 שעות. אצל בעלי החיים 3 שעות, שעתיים, שעה, תלוי, חוץ מהחזיר. חזיר 24 שעות. לכן שהורגים הגויים חזיר יורים בו, או שהם חשמלים אותו, כל הצועה והלכלוך שיש לו בבטן, הכל נספג בכל האיברים, בגלל שזה 24 שעות, הכל, צועה היא עדיין לא מעוקלת. חזיר אוכל הכל, תיתן לו חיתול מלא בצורה של ילד, שים לו את זה, הוא מלקק את זה, אוכל את זה בתאבון גדול מאוד. תזרוק לו פלסטיקים, תזרוק לו מה שאתה רוצה, הוא אוכל הכל. תזרוק לו נעל, קרועה, הכל הם אוכלים. הם באים לפח זה, הם מרחרחים, כל מה שרואים אוכלים. עכשיו, יש שם דברים נוראים, מלא רעלים, מלא חיידקים, ושאתה חותך את החזיר הזה, אל תשכח, הוא היה 5-6 שעות עם כל הנוזלים בקיבה, כל הבשר נספג עם כל הדם והצואה והכל, מלא מלא בחיידקים. עכשיו אתה אוכל את החזיר הזה, ואתה מקבל כל מיני מחלות בעוד 5-10 שנים, ואתה בכלל לא מבין שזה שאתה אוכל חזירים. ואני לא מדבר עכשיו מבחינה פיזית. מבחינה פיזית אתה יכול להיות שור כמו הרוסים, כמו הריות. אבל הדבר הזה גורם לך כל מיני חולאים. אז התורה אומרת, חזיר אל תיגע בו. חזיר לא לגעת בו. בקיצור, עכשיו מה קורה לאותם חילונים? ביום השני כבר רוב הדם התחיל להתחלף להם בגוף, כי זה כבר דם שמיוצר מארוחת ערב של אתמול בלילה. נכון שהיה להם עוד דם מהארוחות הקודמות, אז הוא מתחיל כבר לאט לאט. ביום השלישי אין להם טיפה מהדם התמה שהיה להם מזה שהם באו מהבית. כל הדם שלהם נהיה גלט כשר. ואז מה קורה? שימו לב. פתאום כל מה שמדברים דברי דת ותורה נספג לו בנשמה, נספג לו בלב. איך לא חשבתי על זה קודם? הכל משתנה אצלו, וזה פלא פלאים. הרי אני בעצמי דיברתי עם האנשים האלה. ניסיתי לדבר איתו חצי דקה, שלח אותי לעזאזל בבוז. אל תבלבל לי את המוח, אל תשטוף לי את המוח, עזבו אותי עם השטויות שלכם. פתאום, אחרי יומיים, נהיה חבר שלי. בוא תגיד איזה משהו. מה קרה? זה הסוד. לכן זה חשוב מאוד להקפיד מה נכנס לגוף. אני אתן לכם דבר שתדעו, אני לא יודע אם אתם יודעים. בארץ יש כזה דבר שנקרא בנק הדם. אם אדם נפצע וצריך עירוי של דם, אם אדם צריך עירוי של דם, אז מגן דוד נותנים לו, לוקחים אותו לבית חולים, או מגן דוד נותנים לו באזור התאונה, או שהוא מגיע לבית חולים, אז נותנים לו דם. איזה דם? מה שתרמו. יהודים, גויים, ערבים, רוסים, כל מה שיש, כל מי שמתנדב לתרום, הכל מתערבב בסקיות דם, בבתי חולים, במקררים, מאחסנים שם את הדם. הם לא יודעים עכשיו מי הבן אדם, הם רק בודקים שאין איידס, בודקים את זה, פעם גם זה לא בדקו, אבל היום יודעים שיש הרבה מחלות, עושים לו בדיקה כללית, שאין בו מחלות מסוימות, צהבת, איידס וכו', ונותנים לך. עכשיו שימו לב דבר מאוד מעניין. אצל החרדים משלמים דמי מנוי בבנק הדם, כדי שאם חס ושלום חרדי יצטרך דם, שיתנו לו אך ורק דם של יהודי שומר שבת. שלא ייתנו לו בטעות דם של אחד שמחלל שבת, או קל וחומר מגוי. שומעים? לא בשום פנים ואופן. ומשלמים הרבה כסף על זה, שבזמן שחס וחלילה יהיה לדבר, הבן אדם הזה משהו, מיד מתקשרים לאותו אמבולנסים של הצלה וכו', והם יודעים שלבן אדם הזה, אם הוא צריך עירוי דם, נותנים לו דם. אם אין ברירה, אין ברירה, זה פיקוח נפש, אז נותנים לו מה שיש. אבל אני אומר, בהנחה ועכשיו יודעים בבית חולים, עוד שעה צריכים לתת לו עירוי דם, חסר לו דם, מביאים לו אך ורק דם של שומרי מצוות. לא דם של חילונים ולא דם של גויים. למה? כי הדם יש בו את התכונות הרוחניות של האדם. אם אתה מקבל דם מאדם שיש לו תאוות חזקות בדברים מסוימים, זה משפיע עליך, אתה נהיה ככה. יש מעשה אחד שבאמת צריך לחקור אותו לעומק. קראתי על זה מאמר פעם, שאדם לבן שהיה אוהב מוזיקה קלאסית, בטהובן, מוצר וכו', בכלל לא היה מתקשר לתרבות של כושים, הייתה לו תאונה ונתנו לו עירוי של כמה ליטרים דם של אדם שחור. שתרם, איזה אחד, איזה מיסטר וויליאמס או מיסטר ג'קסון, הוא תרם כמה ליטרים של דם, ובזמן שהלבן הזה היה צריך עירוי דם, נתנו לו את הדם של המיסטר וויליאמס הזה. ומאותו יום, אשתו העידה, מאוד מעניין, שהוא התחיל כל היום לאכול בברגר קינג, הוא לעולם לא הסכים להיכנס לפני זה לשם, וכל היום שומע ראפ מיוזיק של שחורים, מאותו יום. השפיע לו על הנפש. למה? התורה אומרת את זה, זה לא צחוק.
כי האדם הוא הנפש. לכן דרך אגב, בכל התרבויות בהיסטוריה יש כזה דבר שעושים ברית דם, חותכים את האצבע ושמים, היום כבר פוחדים, יש איידס, אבל זה מה שהיו עושים, עושים חתך, יוצא דם, הוא חותך, ועושים ככה היה דם בדם, שהדם שלי ושלך יתערבבו, וזה עושה בינינו כמו קרבה משפחתית, כן, וכולי וכולי. טוב, בואו נתקדם הלאה. מה זה אוטיסטים? המוח מנותק מהגוף, ולכן המוח, מה שהוא שומע, אמנם הוא מקליט, אבל הוא לא יכול ליישם את זה בגוף. האדם לא יכול לדבר, הוא לא יכול ללכת כמו שצריך, הוא לא יכול להבדיל בין כל מיני דברים, הוא לא מתפקד. בשנת 1989, לא זוכר את השנה, בערך מעל 20 שנה, התגלה באופן מקרי תגלית מרעישה. בזמן שהמציאו את המחשבים, בשנה הראשונה, מי זוכר באיזה שנה המציאו מחשבים? איזה שנה? זה 1980 ומה? ואחד? 1981, יכול להיות שאני צודק, לפני 30 שנה בערך, שהמציאו את המחשבים הראשונים, הגדולים האלה, שהיה פורטרן, והיה כל מיני תוכנות שמימי הביניים, היום אף אחד בכלל לא יודע מה זה, לא היה ווינדוס וכל זה. אז הביאו מחשבים למוסדות של ילדים אוטיסטים באנגליה ובאוסטרליה, בלי קשר. יצאו מחשבים לעולם, אז התחילו לשים מחשב במשרד, מחשב, אז החליטו לקחת מחשב שיתנו לילדים לשחק במחשב, להעסיק אותם, ילדים אוטיסטים. ואז שהכניסו את המחשב הראשון, כל אחד שילמד מהטעות שלו. הוא היה צריך ללמוד מהטעות של הראשון. בזמן שהטלפון הראשון מצלצל, כל אחד צריך מיד לבדוק ששלו גם לא יצלצל. אדם צריך ללמוד ממה שקורה, לא שזה יקרה לי אחר כך. פה לא נורא, אבל אם היית עכשיו באולם גדול, באיזה כנס, ואובמה היה מדבר, כולם היו מסתכלים עליך, היה לך בושות גדולות. צריך לחשוב. אותו דבר באמצע התפילה פתאום. אני אגיד לכם מעשה שהיה. מעשה שהיה, אני דיברתי פה באחד מהבתי כנסת, ושם הרב, איך אומרים, הוא רב עם השם. ואני רואה שבסוף השבתון, תפילת מנחה של שבת, עוד שעה נגמרת שבת, יש שלושה עולים בתפילת מנחה, פתאום אני רואה איזה אחד, שאני יודע שהוא מחלל שבת, הוא בא לבית הכנסת עם אופנוע, פתאום הוא נכנס לבית הכנסת, באמצע התפילה, והרב הגאון הזה, במרכאות, קורא לו לתת לו עלייה לתורה. הוא לא ידע כנראה, למרות שהזהרתי אותו כבר כמה פעמים שאסור לעשות את מה שהוא עושה, הוא לא ידע שבספר ההלכות של עם ישראל, כתוב מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, אינו מצטרף לשום דבר שבקדושה. הוא לא יכול להיות עשרה מהמניין, אסור לתת לו עלייה, אם הוא אומר קדיש אסור לענות אמן, אם הוא שחט בהמה גלת כושר אסור לאכול מהבהמה הזאת, אם הוא הכין יין אסור לעשות קידוש מהיין הזה, אם הוא הזיז את היין אין יין, אי אפשר לעשות קידוש. אם הוא עשה קידוש בשבילך, אתה חייב לעשות קידוש מההתחלה. אם הוא העיד עדות בבית דין, העדות שלו פסולה, גם אם חקרת אותו 100 שנה, ויודעים כולם שהוא צודק, הוא לא שיקר, וגם אם יודעים שהוא אדם ישר שלא משקר, כן? אבל כיוון שהוא מחלל שבת, אסור לקבל ממנו עדות, וחייבים לשחרר את הפושע לחופשי, בגלל שהקדוש ברוך הוא אמר, מחלל שבת הוא לא חלק מהעם שלי, כמו שגוי לא יכול להעיד אצלי בבית דין, ככה גם המחלל שבת הזה לא יכול, ואין לו חלק לעולם הבא, ודברים נוראים, וזה הוא לוקח את המחלל שבת ורוצה לתת לו עכשיו עלייה. בית כנסת מלא באיזה 700 איש. אז אני אמרתי לו בלחש, אתה לא יודע שאסור לתת, אני יודע עכשיו שהוא יודע, אבל הוא מתעלם מההלכה. למה? אולי אותו אחד תורם לו כסף, מושחת בקיצור. אז אני בא לוחש לו, מה אתה לא יודע שאסור לתת לו עלייה? תדבר איתו, שישמור שבת, תן לו 10 עליות, מה הבעיה? אבל אסור. תן לו להגביה את התורה, תן לו להוציא את התורה מהארון, עלייה אסור לתת לו. אומר לו, פה אנחנו לא מקפידים על זה, הוא אומר לי. מה קרה? הקדוש ברוך הוא העניש אותו. איך שהוא עלה לתורה על יד שלישי של מנחה, הסלולרפון שלו התחיל לצלצל בפול ווליום בתוך שבת לעיני 700 איש. של האיש, של אותו בחור. צלצל, והוא מרוב הלחץ,
אתה יודע שאדם בלחץ הוא לא יודע איפה ללחוץ. זה מצלצל 20, 30 צלצולים, לא מפסיק. אמצע קריאת התורה. כזה ביזיון לא היה מבריאת העולם בבתי כנסת. אמרתי לו, מגיע לך. כל החילול השם הזה על הראש שלך. ככה אמרתי לו, למושחת הזה. ומה, הקדוש ברוך הוא עשה את זה בכוונה, לא בשביל ההוא, גם לבייש את ההוא, אבל קודם כל שזה יתבייש, שאסור לזוז מההלכה, אז הקדוש ברוך הוא אמר מה מותר, מה אסור, ונגמר. אז זה מה שיכול לקרות בזמן שעושים דברים לא כהוגן. בכל נחזור לעניין שלנו. אז מה זה האוטיסטים האלה? בשנת 81 כמדומני, הביאו מחשב למקום של אוטיסטים בניו זילנד, ומקום של אוטיסטים באנגליה. ואוסטרליה, סליחה. ובאוסטרליה, שומעים מה שקרה, פתאום הילד התפיס למדריכה, I love you. משפט שלם באנגלית. עד היום ניסו ללמד אותם להגיד אבא, אמא, פאדר, מאדר, שום דבר. הילד האוטיסט, הוא לא יכול להגיד מילה. ככה, שום דבר הם לא אומרים. פתאום הביאו לו את היד למחשב, גם, עכשיו הוא גם את היד, עם היד שלו, הוא גם לא יכול, היד שלו לא מתפקדת, זה לא אדם רגיל ששולט בשרירים שלו. מביאים לו את היד ומנסים להזיז לו את היד, פתאום היד שלו התפיסה I love you, במהירות, טק טק טק, התפיסה I love you. אז המדריכה היא לא האמינה. אבל איך זה יכול להיות? מה, אנחנו כל כך הרבה שנים מנסים להגיד, שיגידו מילה, משפט, שלושה מילים שקשורות אחד לשני, זה נס. מיד התחילו, הביאו עוד אחד, הם כולם התחילו להדפיס דברים במחשב. אחר כך באותה שנה, גם באוסטרליה, גם בניו זילנד, פתאום רואים שהילדים האוטיסטים שמביאים להם מחשב, הם שולחים מסר. מביאים את היה. עכשיו, מה שמעניין, היית חושב שמתי הם שולחים מסר, הילדים האוטיסטים? רק כשהם מסתכלים על המחשב. אבל פה זה בכלל לא הנקודה, הוא בכלל לא מסתכל על המחשב, הוא סתם ככה מסתכל על התקרה, והיד שלו מדפיסה. וככה התחילו להבין שיש כאן איזה משהו. בקיצור, בארץ גילו את זה, ופתחו ישיבה בארץ לאוטיסטים, ילדים אוטיסטים ממשפחות חרדיות, זה בהר נוף, זה מול הבית של הרב עובדיה יוסף, רחוב הקבלן 45. פתחו שם ישיבה. בהתחלה זה היה בזיכרון יעקב, אחר כך זה עבר לירושלים. ולקחו שם בערך איזה 10 או 12 ילדים אוטיסטים, מטפלים בהם שם, והם כולם לומדים גמרא עם מחשבים. איך ילד אוטיסט שבחיים שלו לא היה בבית ספר, לא לימדו אותו לקרוא, לכתוב שום דבר, יושב מול מטפה ומדפיס פסוקים מהגמרא. כמה חילונים יודעים משפט אחד מהגמרא בארץ? אין 10 כאלה בכל הארץ. איך ילד אוטיסט בן 10, 12, 17, הוא מדפיס פסוקים מהגמרא, והם מדברים אחד עם השני, הוא אומר לו והוא עונה לו, והמדריכים רק מחזיקים את היד, והוא מדפיס, ולפעמים הם עושים כל מיני הוויות, ומדפיסים, התחילו לדבר איתם. ואז התגלה דבר מזעזע, שהתחילו לדבר איתם, לשאול אותם שאלות, אז הם אמרו, אנחנו לא אנשים רגילים, אתם נמצאים כאן עדיין בניסיון, במבחן, הקדוש ברוך הוא שם אתכם פה, לכן יש לכם בחירה חופשית, לנו אין בחירה, אנחנו פה רק בשביל לסבול על האבונות של הגלגול הקודם. אבל עוד מעט ייגמר העונש, ואנחנו הולכים למקום שלנו בגן עדן. לכן, אל תצטערו עלינו, תצטערו על עצמכם, לכם יש הרבה יותר מה לתקן. והם אמרו, אנחנו סובלים 1,000 עינויים בדקה. איך אפשר בדקה להכניס 1,000 עינויים? גם, אני גם לא מבין בדיוק מה זה 1,000 עינויים. זה מה שהם אמרו. עכשיו אני... שנודע לי על הדבר הזה. קודם כל, איך נודע לי? איך נודע לי? לפני בערך 10 או 11 שנה, התארח אצלי אדם מפילדלפיה. הוא גר בצ'רי היל, פילדלפיה, שם בגבול. הוא התארח אצלי שבת, הוא היה קרוב משפחה של מישהו שהיה אצלנו בישיבה, והוא ביקש ממני, אם אפשר... אתה יכול לסובב את זה? אני לא מתעלף תכף. כבוד הרב. אליי, כמו שזה היה, לא עוזר שום דבר. נשאיר את זה עליי, תרים את זה למעלה, חזק. בקיצור, כן, בקיצור, תקשיבו טוב, בקיצור, הבן אדם הזה התארח אצלי, והוא סיפר לי משהו מאוד מעניין. הוא אומר לי, תשמע, הייתי לפני שבועיים בארץ, והייתי בזיכרון יעקב,
ואני הולך שם על איזה חנות, אמרו לי, הייתי צריך לקנות איזה רכיב למחשב, אמרו לי, זה נמצא אצל היבואן, ברחוב כך וכך בזיכרון יעקב, ואני נסעתי לזיכרון יעקב לקנות איזה חלק למחשב. הוא בכלל גר בפילדלפיה, עכשיו הוא מתארח בארץ. בקיצור, איכשהו הגיע למקום, הוא רואה חבורה של ילדים עומדים מסביב לילד אוטיסט. ילד אוטיסט עומד ברחוב, וכל הילדים באים אליו ומציקים לו. ילדים, קלי דעת, אבל איך הם מציקים לו? איך קוראים לי? איך קוראים לי? אז כל ילד שהיה אומר לו, איך קוראים לי? או הילד האוטיסט היה אומר את השם שלהם. משה, יצחק, אברהם. עכשיו הבחור הזה קוראים לו יוסי. הוא אומר, תראה, אלה אולי הוא מכיר אותם מהשכונה. למרות שיש פה המון ילדים, ילד אוטיסט, איך הוא יודע את השמות של כולם? בוא אני אשאל אותו איך קוראים לי. בא אליו, אומר לו, איך קוראים לי? אומר לו, יוסף. הוא מעולם לא ראה אותו. אז הוא היה עמום. חיים שלו הוא לא ראה כזה דבר. אומר, איך הוא ידע איך קוראים לי? מה, זה ילד מפגר. אז עכשיו הוא יוצא מזיכרון יעקב, הוא נוסע לכיוון היציאה, הוא רואה איזה אחד חרדי עומד עוצר טרמפ. חרדי. אמר, יאללה, בוא נעשה מצווה על הדרך. עצר לו. החרדי נכנס, אומר לו, אין אתה צריך? הוא אומר לו, כך וכך, אני נוסע, אני גר שם. אז הוא אומר לו לחרדי, תשמע, אני עמום. ראיתי עכשיו לפני כמה דקות דבר שאימם אותי. מה הוא אומר לו? ראיתי ילד אוטיסט. והילד האוטיסט הזה, כל מי שבא אליו, הוא אומר את השם שלו. אז הטרמפיסט אומר לו, מעניין, תראה איזה השגחה, אתה עצרת לי טרמפ, אני יש לי ילד כזה, בגלל זה אני גר פה בזיכרון. יש כאן ישיבה של האוטיסטים והילד שלי בישיבה שם. אתה רוצה לבוא לדבר איתו? תראה, הוא יודע עליך הכל. אז הוא אומר לו, היוסי הזה, יוסי הסייע קוראים לו. עד היום הוא שם, פילדלפיה, בנדלן. את מכירה אותו, לא דינה? כן, פעיל, ברוך השם, בן אדם צדיק. ממנו אני הבנתי מה זה האוטיסטים, הוא הראשון שפתח לי את החלון. אז הוא אומר, הוא הלך לשם, והילד האוטיסט התחיל להגיד לו דברים, אתה אדם מזויף, יש לך, אז הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, אתה מוכר יעלומים מזויפים לגויים באמריקה, ומרוב שאתה בביזנס של אנשים מזויפים, זה משפיע עליך ואתה חייב לחזור בתשובה. כל השוא הזה של יעלומים ונשים וכל הבלוף הזה, תצא מזה. קיצור, הוא היה עמום. הוא התחיל להגיד לו על עצמו דברים שעומדים לקרות לו, וככה הוא התחיל עכשיו מספר שהכל התחיל לקרות לו. טוב. אז אני שמעתי מה ששמעתי, ובינתיים שכחתי מזה. עובר איזה כמה חודשים, פתאום מישהו אומר לי, תשמע, יש כאן את המתקשרת של הילדים האוטיסטים בברוקלין. היום היא נמצאת בברוקלין, אני נמצא במונסי, שעה וחצי, שעתיים מברוקלין, באמצע היום אנחנו בישיבה לומדים גמרא. אני והחברותה שלי. חברותה שלי הוא בן של איזה רב פה חשוב פה מקווינס, אז באותו זמן לפני שהוא עלה לארץ, יושבים לומדים גמרא, פתאום אני מקבל טלפון תחוף כמה פעמים, תבוא מהר, זה הזדמנות שלך אם אתה רוצה לראות תקשור עם ילד אוטיסט, מהר כך וכך, ברחוב כך וכך תגיע. אז אני אומר לה, שמע, זה אמרג'נסי, אני חייב ללכת באמצע הלימוד, אני, זה הזדמנות לא חוזרת, אני חייב לראות במו עיניי מה זה. אומר לי, אתה לא הולך בלי לקחת אותי. אמרתי לו, לא, אני לא יכול, מה, אני לא מכיר אותם, זה עושים לי טובה, מישהו מכניס אותי. בקיצור, מה קורה? מה קורה? אז לא עזב אותי, אני לא נותן לך לנסוע, אתה חייב לקחת אותי. טוב, מה אני אעשה? בואו נלך נלמד בדרך. נוסעים, הגענו לשם, שזה היה בבית של אדם מאוד עני. הסלון היה בגודל של שירותים, קטן מאוד. שולחן, כיסא ועוד כיסא וזהו. כל הסלון תפוס כבר. יש איזה מסדרון, מטבח קטן ואיזה חדר. ממש אין מקום לשבת. כיוון שהמקום כל כך קטן, חלק היו צריכים לחכות מחוץ לדירה. אחד היה יוצא, אחד היה נכנס. אבל היה מקום לאיזה שישה, שבעה אנשים. אני נכנס עם הבחור הזה, החברותה שלי, היה שם רב אחד מישיבה, והיה שם איזה אחד שהוא פעיל מאוד מעניין. הרב הזה הוא אחד שיש לו ישיבה עד היום במונסי להחזרה בתשובה. יש במונסי ישיבה אחת לבעלי תשובה, והיה הרב, בלי להגיד שמות. והיה אחד שעד היום מביא בחורים לישיבה הזאת, שגר בברוקלין, פעיל של תשובה, ואני לא הכרתי אותם אז. היום אנחנו כולנו עובדים ביחד, אבל אז לא הכרתי לא את הרב
ולא את הפעיל, ואני פעיל בתשובה. זאת אומרת, שלושה אנשים מרכזיים בארצות הברית, אולי הכי מרכזיים שיש פה בארצות הברית להחזרה בתשובה, נקלעו לאותו שיחה עם האוטיסט. זה ברור שזה משמיים, כן? אנחנו יושבים שם, ויש את החברותא הזה שלי, הוא יושב שם, והיה שם עוד איזה איש או שניים שאני לא ידעתי מי הם. טוב, אנחנו יושבים עכשיו, אני רואה ילד בן 12, הוא מחזיק מחוות מלא בשמן, חצילים מטוגנים עם מזלג, הוא מרים חציל, כל השמן נוזל, טונות של שמן, והוא ככה אוכל, כל השמן על הפנים שלו נוזל, אין להם הרי, הם לא מבינים, כל השמן שלו נוזל, ואני רואה את אחותו, יש לו איזה אחות בת 10, שאחות שלו, כן? אחות שלו לוחצת לו על האוזן כדי להרגיע אותו. למה הם חזרי שלווה, הם כל הזמן רוצים לברוח מהבית, ואבא שלו אומר, אחרי שנגמר כל הזה, אבא שלו אומר, אתה רוצה לשמח אותו? קח אותו לסיבוב באוטו, תראה איך הוא שמח. הוא אוהב תזוזה שזזים. דברים מוזרים. ואמא, הוא אומר, אם אנחנו שוכחים לנעול את הדלת, הלך עלינו. פעם אחת הוא התחיל לרוץ ברחובות 20 בלוקים, באמצע התנועה, צפצופים, הוא הולך, הולך, הולך. הם לא שולטים בעצמם. בקיצור, התחלנו לדבר עם האוטיסט, ואז האוטיסט הזה נתן לי את השוק של החיים שלי. התחיל להגיד לי דברים, לא רוצה עכשיו להיכנס לזה, דיברתי על זה באחת ההרצאות, אבל כל מה שהוא אמר קרה, בקיצור, זה מיותר להגיד. וגם, מכל העניין הזה, לקחתי לשם איזה מישהו שהאוטיסט גילה לו שאשתו אשת איש, שהיא נשואה לפניו למישהו ואף פעם לא קיבלה גט. ומזכות זה הוא התגרש וזכה להקים בית. אם לא הייתי לוקח אותו, עוד מישהו אחד, זה היה בפגישה השנייה, הוא אמר לו, אתה חייב להוציא את התואבה מהבית שלך. הוא אומר לו, אין לי טלוויזיה. הוא אומר לו, התואבה שלך אתה חייב להוציא. הוא אומר לי, אין לי עיתונים, אין לי פסלים, אין לי מוזיקה של גויים. חזרתי בתשובה, מה? איזה תואבה? הוא אומר לו, אתה מתכוון לאשתי? הוא אומר לו, אשתך היא לא אשתך, היא אשת איש. אחרי זה הבחור הזה, שהוא היה חוקר במשטרה צבאית בעברו, עשה חקירה יסודית על האישה הזאת שהיא אמריקאית שהגיעה מפלורידה, והוא התברר שהיא לקחה מישהו עם רישיון נהיגה מזויף על השם של בעלה שסרב לתת לה גט. הוא בא לבית דין ואמר שכתב גט כאילו שהוא נותן לה גט, ובעצם בעלה לא יודע שהיא הלכה לניו יורק והתחתנה. בעלה לא יודע איפה היא, הוא אף פעם לא נתן לה גט. זאת אומרת, היא נשואה לשני גברים עכשיו. היא הייתה נשואה להוא מפלורידה לאיזה יהודי חילוני, היא הייתה חילונית, היא הגיעה פה לניו יורק, היא התאהבה בבחור הזה שחזר בתשובה, בחור נאה, גבר רציני, והיא בשבילו כביכול אמרה שהיא תחזור בתשובה, ואז התחתנו, ובפועל הביאו ילד לעולם, ובכלל הילד הזה ממזר, בגלל שהיא נשואה עדיין לאיש אחר, זה אשת איש, ואז בזכות האוטיסט התגלה לו. זאת אומרת, קראו לי כל מיני דברים מאוד מעניינים. הבאתי איזה אחד שמתבייש להתלבש כיהודי. זאת אומרת, הוא כבר שומר את כל המצוות. כל בוקר הוא בא לשחרית, מנחה, ערבית, שומר שבת, איש ישר, לומד תורה, הכל. אבל מה? מתלבש ג'ינס וכובע בייסבול. גם שהוא הולך להיפגש עם הקסטמר שלו, אף אחד לא יודע שהוא יהודי. עכשיו, שהבאתי אותו לשם, אמרתי לו, תשמע, זה בשכונה של, זה בבית של איזה דרב אחד דתי. אתה חייב להתלבש כמו בן אדם, שלא תבוא לי שם עם ג'ינס והכובע המטופש הזה שלך. אז הוא אומר לי, אל תדאג, אני אעבור כמו שצריך. הוא בא, ג'קט, חליפה של דוס, ג'קט שחור, נכנס שחור, חולצה לבנה, כיפה שחורה. איך שהוא נכנס, האוטיסט התחיל להתקיף אותו, בעצבים. תתבייש לך, למה אתה מתבייש להתלבש כמו יהודי? למה אתה כל הזמן רוצה להיראות כמו גוי? אתה לא מתבייש? עכשיו, החבר הזה שלי, הוא לא אחד שמקבל ושותק. מיד התחיל לצעוק עליו חזרה. אומר לו, מה אכפת לך מהחיצוניות שלי? העיקר הפנימיות. אני שומר מצוות, זה מה שחשוב. הוא אמר לו, החיצוניות של האדם הורסת את הפנימיות שלו. ברגע שהוא כבר נראה כמו גוי, תוך זמן הוא קצר, הוא כבר נהיה גוי. למה אין משהו שישמור עליו? הוא כבר... לא, הכל זה האוטיסט מדפיס, והכל אתה מקבל תשובות ממנו. ילד בן 12, היום הוא אמור להיות בן 22. מה? זה למחשבים דברים כאלה? זה דברים נדירים כאלה? זה לא חייב להיות מחשבים, זה כל לוח של א' ב'. לא, זה לא יוצא כאילו לאינטרנט, לעולם? בטח שזה יוצא, יש על זה אלפי דברים באינטרנט ומאות ספרים נכתבו על זה. יש לי סרטונים שגויים עשו על זה, גויים בהרווארד, בכל מיני מקומות. תשמעו טוב, תשמעו טוב. מי שמכם ייכנס לדף של הפייסבוק שלי עוד הלילה,
קודם כל אתם יכולים, תכניסו בפייסבוק רבי יוד, אני כבר יוצא, תראו אותי בראשון שם, יש שם 55 אלף אנשים רשומים בזה, כנסו שם, יש שם, תורידו קצת למטה בעמוד, יש שם סיפורה של אמא של גליה, ילדה אוטיסטית, ילדה תינוקת, חיה כמה שנים ונפטרה מן העולם. שומעים? אמא שלה, כן, אמא שלה הייתה, אתם שומעים? אמא שלה, של הילדה גליה הזאת, אמא של הילדה הזאת הייתה חילוני, תואר ראשון, תואר שני באוניברסיטה, אין לה שום קשר עם דת, מרצה באוניברסיטה, נולדה לה ילדה אוטיסטית, ואז היא התחילה לתקשר עם הילדה הזאת, ואז התברר לה בכלל מה זה יהדות, מה זה הקדוש ברוך הוא, מה זה גלגולי נשמות. הילדה הזאת החזירה את אמא שלה בתשובה, והיא כתבה עליה ספר, יש לה שם דרשה שאני הכנסתי אותה במיוחד בפייסבוק. כל מי שראה את זה התעלף, אנשים כתבו לי תגובות, אנשים היו עמומים, כדאי לכם לשמוע את מה שהיא מספרת. זה מדהים, שיחות שהיה לה עם הילדה, ילדה בת שנתיים שוכבת בעריסה, והילדה כמה שנים היא חיה והיא נפטרה. היא כתבה גם ספר מסתם על עדינה יש את זה, זה נקרא גליה, וכדאי לכם עוד לקרוא את זה. היום יש בהר נוף, ברחוב הקבלן, יש כמה אוטיסטים. תכף אני אקרא לכם מה הם אמרו על הרצח של הילד. כל זה, זה הכנה למה שאני עומד לקרוא לכם. בקיצור, אני הייתי בסביבות 7 או 8 פעמים אצל האוטיסטים, אז. החבר הזה שלקחתי אותו מהישיבה, עד היום מצטער שהוא בא איתי. בגלל שאיכשהו התיישב לדבר עם האוטיסט, אמרתי לכם, זה חדר קטן, כולם שומעים הכל. אז הוא אמר לחבר הזה שלי, אני יודע שאתה סובל. ואף אחד לא חשב שהבחור הנאה, הנחמד, החכם, העשיר הזה, סובל. כולם בישיבה אדרבה היו מתים להיות כמותו. איך יכול להיות שהוא סובל? על מה הוא סובל? מה יש לו לסבול? בחור צעיר, נחמד, אבא שלו רב, מה? כסף יש לו בלי סוף, גם, חונית שלו. מה יכול להיות כבר לסבול? אומר לו, נכון, אני סובל מאוד, אבל למה אני סובל? אז הוא אמר לו, נולדת בגלגול הזה רק בשביל לסבול. ובאותו יום היית בבית כנסת בבובו והתעלפת, זה בגלל שעשית כך וכך, התחיל להעמם אותו. בקיצור, הוא כל הדרך חזרה למונסי, פנים 9 באב, אי אפשר לדבר איתו בכלל, הוא היה כמו מת. למה? עכשיו הוא גילה שכל החיים שלו יסבול. למה? על הגלגול הקודם שלו. כבר אומר לו תשובה, לכן זה מסוכן. כשמדברים איתם הם יכולים להרוס לך את הבחירה החופשית. למשל, אדם שהוא רווק בן 40, יש לו תקוות להתחתן, הוא יכול פתאום להגיד לך, בגלגול שעבר הייתה לך אישה שעינית אותה מאוד, והקדוש ברוך הוא גלגל אותך עכשיו לסבול בלי אישה, בגלל שזה מידה כנגד מידה. מיד הבנת שלא תתחתן. מי רוצה עכשיו לחיות בגיל 40 שהוא יודע בוודאות שאין לו סיכוי להתחתן? וכבר, איך אומרים, חצי גזר דין מוות. אין, גמרנו, ברגע שהוא אומר, לכן הרבנים הגדולים הזהירו מזה שזה יכול לבטל לבן אדם את הבחירה, זה לא פשוט. מה, יש לאוטיסטים כאיזה כוח? אז זה מה שהנקודה. עכשיו, איך הם יודעים דברים? כי הנשמה שלהם היא לא מוגבלת בתוך הגוף. גם שמהפנטים בן אדם נורמלי רגיל, הוא יודע דברים. אבל הם לא צריכים להפנט אותם, כי הנשמה שלהם היא לא מוגבלת, היא לא משועבדת לגוף. כל נשמה אחרת בתוך הגוף, הגוף מתמרן אותה. פה הנשמה היא נשמה תאורה, זה כאילו שהבאת הנשמה של מת מהעולם העליון ואתה שואל אותו שאלות. היא לא מתומרנת על ידי הגוף, היא לא מקושרת לגוף. עכשיו תשמעו דבר אחד, תראו, לפני שבוע אמרתי שהיה כאן אסון, ובזה נסיים, יש לנו עוד כמה דקות. היה כאן אסון נוראי. לקח אדם חולה נפש, קודם כל לפני שאני ממשיך אני רוצה להגיד פה משהו, תראו, בן דוד של אשתי הוא מתעסק בשירות פסיכולוגי, מה פירוש? הוא עובד בבית חולים במונסי, ויש כל המקרים של המנטל, כל החולה נפש, הוא במחלקה של החולה נפש. הבחור הזה הוא גם בעל תשובה שנהיה חסיד, מסתובב עם שטריימל, חור צעיר, 30 ומשהו, הוא עובד שם בתור סרוויס, שירות לחולי נפש. שאלתי אותו, מה דעתך על מה שקרה? הוא אומר לי, צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על עשרות שנים שמסתובבים בתוכנו עשרות אלפים של חולי נפש ממדרגה הכי חמורה שיש, ועד היום אף אחד מהם כמעט לא רצח אף ילד. הוא אומר, לפי דרך הטבע, כל שעה היה צריך ילד להירצח על ידי אחד מאותם חולי הנפש.
ואז הוא התחיל לספר לי שבאים לו למרפאה אנשים נשואים, שני חולי נפש, שלפעמים הם לא לוקחים את הכדורים שלהם, ויש להם ילדים שיש, שהם לוקחים את הכדורים, זה מחזיק אותם בשליטה, אבל לפעמים הכדורים מחלישים אותם, אז הם לא לוקחים אותם, ואז מה שקורה, מתפרצת להם כל מיני אביטויות, שהם עושים דברים שמאוד מסוכנים, ואז קורה דבר מאוד, למשל, התינוקות האלה, שלושה ימים, מסתובבים עם חיתול מלא בצואה, הצואה נוזלת על השטיח, נוזלת על הרצפה, הם לא מחליפים את הילד שלושה ימים, לפעמים מריבים את הילד, עד שלא נכנס איזה שכן או שכנה ומצילים את החיים שלו, הוא יכול להתייבש ולמות למוות. הם לא שולטים בעצמם, והם לא מקבלים טיפול. הם לא מקבלים טיפול. ובמיוחד, בעולם החרדי, זה עוד יותר חמור מהעולם החילוני. יש דברים, ברוב הדברים, בעולם החילוני הבעיות הן הרבה יותר חמורות מהעולם החרדי. למשל, מוסד הנישואים, חינוך ילדים, סמים וכדומה. אבל בנושא הזה, הבעיה אצל החרדים היא יותר גרועה מהחילונים. למה? שחילוני יש לו ילד חולה נפש, הוא מאשפז אותו באברבנל או בכל מיני מוסדות כדי שיטפלו בו, כי החילוני לא רוצה לטפל בילד שלו. לא רוצה ילד חולה נפש 20 שנה אצלו בסלון, לכן הוא רוצה להתפטר ממנו והוא שולח אותו למרפאה שיטפלו בו, ואני גם לא מאשים אותו, הוא גם במילא לא יכול לטפל בו. אז מכל הכיוונים אין לו ברירה, הוא מאשפז אותו. עכשיו מה קורה? אנשים יגלו שיש לו בן חולה נפש, אצל החילונים זה לא משפיע בשידוכים, כי במילא הם לא מתחתנים על ידי שידוכים. יש לו עוד בנים שהם נורמליים, יום אחד הוא יכיר איזה בחורה בחוף הים או בדיסקוטק, היא תאהב אותו, יהיו אהב אותה, מתחתנים. הבחורה לא תבטל את החתונה בגלל שיש לו אח באברבנל. מה זה שייך? היא אוהבת אותו, הם לא שואלים את ההורים, הם מתחתנים ונגמר. אצל החרדים זה לא ככה. ברגע שנודע שיש לך ילד חולה נפש באשפוז, שמקבל טיפול על ידי פסיכיאטר, דפקת לכל שאר הילדים שלך את החיים. כל הילדים שלך עכשיו או שלא התחתנו או שיורדים ברמה של השידוכים, או יציאו להם גרושים או כאלה שהם בעצמם חולי נפש. למה? כבר יש למשפחה שלך שם שיש לך במשפחה מישהו שהוא חולה נפש. אותו דבר אם יש לך ילד חילוני, הילד שלך נהיה חילוני, אף אחד לא רוצה להתעסק עם שאר הילדים שלך. למה? רואים איזה ילד יצא ממך, למרות שלפעמים זה בכלל לא אשמתך, הוא התקלקל מהרחוב או מהבית ספר, הוא הכיר איזה מישהו לא טוב. ברגע שרואים שהילד שלך הוריד את הכיפה, הוא מסתובב עם ג'ינס קרוע ברחובות, והוא הוריד את הציצית והכל, כולם פוחדים. מי יודע, הילדים האלה גדלו בבית עם כזה פרא אדם, איך הוא מתנהג ברחוב, מעשן, סמים, כלל, זה גדל בבית של רב או חרדי, אף אחד לא רוצה להתעסק איתך. אצל החילונים לא משליחים מאח לאח או מאח לאחות. כל אחד זה אדם בפני עצמו. אצל החרדים זה יוניט, זה יחידה שלמה. לכן החרדים מעדיפים לסבול 15-20 שנה עם ילד חולה נפש, לקנות לו כל מיני כדורים על ידי איזה רופא שנותן להם, כדי שלא יתגלה שהוא חולה נפש. לא מאשפזים אותו, לא רוצים שיהיה רקורד. והרבה פעמים הוא מסתובב סתם ברחוב, והוא סכנה, זה חומר נפץ מעלך, הוא יכול כל יום לרצוח ילד, לאנוס, לרצוח, לעשות כל מיני דברים נוראים, וזה סכנה נוראית. לכן אמר לי הבן דוד הזה של אשתי, הוא אומר לי, כולם מזועזעים על מה שקרה. אם היו יודעים את המצב של כמה אלפים של חולי נפש מסתובבים בתוכנו, ואיך אנחנו עברנו כבר 50 שנה בכזה נס שלא קרה כזה דבר כל שעה, זה נס שאין דוגמתו. עכשיו שכבר קרה כזה מעשה מזעזע, כולם עמומים. אבל באמת, בדרך הטבע זה נס שכל שעה לא קורה כזה רצח. זה הערת ביניים. בואו נחזור לעניין. שהקדוש ברוך הוא מביא טרגדיה לעם ישראל, למה הוא מביא את זה? הוא נהנה לענות אותנו? מה, הוא יושב שם ומחייך איך אנחנו בוכים וקוברים את ילדינו? הרי ברור שזה לא הנקודה, נכון? זה אפילו בני אדם הם לא בכזה שפל. קל וחומר לא, הקדוש ברוך הוא שקורא לעצמו הרחמן, רחום, רחמן, זה וכו'. מה כאן קורה פה עכשיו? הרבה פעמים הטרגדיה נועדה כדי לזעזע את כל האחרים שיחזרו בתשובה. לפעמים הטרגדיה היא בכלל אצל הגויים, רעידת אדמה באיראן 70 אלף הרוגים, צונאמי 500,000 הרוגים, כל מיני דברים שקורים, פצצת אטום בהירושימה מאות אלפי אנשים, כדי שהיהודים יתעוררו, תראה מה יכולה להיות לנו. והגמרא אומרת, כל פורענות אינה באה לעולם אלא בשביל ישראל.
כל מה שאתה רואה, טרגדיות בעולם, תדע, זה השם שלח כי ששמבנים שלו יחזרו בתשובה, שיזדעזעו ויתעוררו לפני שיהיה מאוחר. עכשיו, לפעמים הקדוש ברוך הוא, בבית דין של מעלה, השטן בא לקדוש ברוך הוא, זה כמו, בדיוק כמו בבית משפט פה, סנגור, קטגור, תביעה, הגנה, הכל אותו דבר, יש מלאך שמגן עליך ומלאך שתובע אותך. בא השטן שהוא אחראי על התביעה, הוא התובע, הוא הפרסיקיולר, והשטן אומר בבית דין של מעלה, ריבונו של עולם, בניך חטאו, מינימום 10,000 חילונים צריכים למות. מצעד הגאווה, חילולי שבת, ניאוף, נשים נשואות, בגידות, גנבות, לשון הרע, שנאה, רציחות כל שעה, שריב בין שכנים, סורטים מכוניות. עד מתי אתה תסבול את זה? איפה הצדק? כתבת בתורה שאתה אל האמת והצדק, נכון? מינימום 10,000 חייבים למות עוד השבוע. אם לא, אין צדק. מה עושה הקדוש ברוך הוא? יש עכשיו סנגור. בא הסנגור אומר, אבל יש ישיבות, יש בעלי תשובה, חוזרים בתשובה, מחלקים דיסקים, תורמים, מצילים נפשות. לפעמים באמת זה מונע את הטרגדיה. לפעמים זה לא מספיק. הצד השלילי מנצח את החיובי, חייבים להביא טרגדיה לעולם. מה עושה הקדוש ברוך הוא? במקום להרוג 10,000 אנשים שהם לא שומרים מצוות, לוקח מישהו צדיק גמור במקומם. למה? בשמיים האדם לא נשפט. אנשים הם לא מספרים. זה לא לפי כמויות, זה הולך לפי איכות. יש אדם ששקול כמו 100,000 אנשים. למשל, יש כמה צדיקים שאני מכיר, אם תשים 100,000 איש על צד אחד של המשקל מבחינת מצוות, ותשים אותם בצד השני, הם שוברים את המשקל לצד שלהם. יש להם יותר מצוות וזכויות, יותר מ-100,000 אנשים רגילים, אפילו דתיים, אין בכלל מה להשוות. למה? הבן אדם הזה הוא כל כולו תורה, והוא מחזיר אלפים בתשובה, והוא משפיע, והופך עולמות, הזכויות שלו מתרבות במיליארדים, והוא עושה מצווה פה, הניח תפילין, עוד מצווה, אכל כשר, עוד מצווה, ברך, עוד מצווה, אמר קריאת שמע פעמיים, עוד שני מצוות, פעם בשבוע שומר שבת, יש לו 300,000 מצוות, כולם ביחד, וזה לבד, יש לו מיליארדים. אז לכן, אותו דבר המצוות והעבירות, לא כל מצווה היא שווה לעבירה, יש מצווה שהיא כמו 1,000 עבירות כנגדה, ויש עבירה שהיא כמו מיליון מצוות כנגדה. למשל, הלך עם אישה נשואה. מיליון מצוות תעשה, לא יתגבר על פעם אחת ללכת עם אישה נשואה, או משקף זכר, זכר עם זכר, דברים נוראים, או חילול שבת, שזה גם כן איסורי קראת. אבל יש עבירות, נו, אז זה לא סוף העולם, אתה מיד עושה תשובה, זה נמחק, אבל יש עבירות שהן קשות מאוד, למשל מחלל שבת, הוא שובר את הברית עם בורא עולם, זה לא איזה דבר פשוט, יש הסכם, ואתה מפר אותו כל שבת עם הקדוש ברוך הוא, לא סתם הוא אומר שנחרדת מעם ישראל, ונחרטה הנפש ההיא מעמיה, מעם ישראל, אני קוראת אותו לעולם הנצח, בגלל שהוא מורד בי, אני נותן לו חמצן, נותן לו אוכל, נותן לו אישה, נותן לו עבודה, נותן לו ילדים, והוא משתמש בכל מה שאני נותן לו כדי למרוד בי, אני נותן לו כסף, הוא מדליק את האוטו, שם דלק ונוסע לחוף הים בשבת, במקום לשמוע בקולי. זה דברים חמורים, זה לא צחוק. לכן, מה עכשיו קורה פה? הקדוש ברוך הוא לוקח צדיק או ילד תמים שעוד לא הגיע לגיל בר מצווה. אין לו אף עבירה עדיין לילד הזה. גם העבירות שהוא עשה עוד לא נרשמים לו ביומן. במקום שיקח 1,000 או 10,000 קורבנות, זה מה שכתוב בשיר השירים, דודי זה הקדוש ברוך הוא, כל שיר השירים דודי זה הקדוש ברוך הוא, זה כתוב בצורת משל, דודי ירד לגנו ללכוד שושנים, מסבירים חזל מה הסוד של הפסוק הזה, יש שדה מלא בקוצים, פה ושם יש שושנה יפה, שושנה בין קוצים, מאיפה בא הביטוי הזה? משלמה המלך, ושם מה כתוב? לפעמים הקדוש ברוך הוא יורד לשדה, במקום לחלות מיליונים של קוצים או אלפים של קוצים, הוא כותף שושנה אחת כנגדם, שהשושנה הזאת שקולה כמו 10,000 קוצים. זה מה שהכוונה צדיק ו10,000 רשעים. זה מה שנקרא הקדוש ברוך הוא כותף. זה עכשיו על פי התורה. בוא עכשיו נקרא ונסיים 5 דקות אחרונות. אני רוצה לקרוא לכם 2 מכתבים מהילדים האוטיסטים במהירות. זה אמנם נשלח באנגלית, מאיזה אמריקאי מהעיר העתיקה בירושלים, שהוא שומע הרצאות שלי, הוא שלח לי את זה, הוא מקושר שם עם המקום, אני כבר תוך כדי זה יתרגם את זה לעברית. לייבי, זה השם של הילד, קראו לו יהודה לייב, יהודה לייב זה השם שלו. לייבי זצל,
זכר צדיק לברכה, אובייסלי, בבירור, הוא קורבן. קורבן ציבור. הוא קרב בשביל שהציבור שלם לא ייפגע. הוא מת על קידוש השם. זה לא ברור למה כזה רצח מתועב ייחשב בשמיים כמת על קידוש השם. כי בדרך כלל מי שמת על קידוש השם זה על ידי גויים, לא על ידי יהודי אחר. כן? שגויים הורגים אותך בגלל שאתה יהודי ואתה אומר שמע ישראל ומת. לא מסכים לעבור על דתך, כן? הנשמה שלו היא תאורה. הוא לא מת על ידי גוי, אבל יהודי שהיה מעורר בנפשו. הוא מת בגלל העבירות הנוראיות שלנו. הוא מת כדי להסיט את תשומת ליבנו לעובדה שאנחנו עם ישראל בכל העולם, במיוחד בארצות הברית, שכחנו מה זה להיות יהודי אמיתי. אנחנו מכורים לדברים הכי וורס, לדברים הכי נוראים שיש, שהם נגד יידישקייט. יידישקייט זה השקפה יהודית. כל החיים שלנו זה הפוך מהשקפה של התורה. נהפכנו לרובוטים של פלסטיק. כאילו כבר אין לנו רגשות, הכל אחרי החומר. התרחקנו מהקדוש ברוך הוא מאוד. מחזיקים בזנבו של עגל הזהב. ונותנים לעצמנו להיכנס לעולם של גשמיות חומרני. The average from Jew, היהודי הדתי הממוצע באמריקה, לומד תורה, עובד, יש לו זקן, לפעמים מתפלל 3 פעמים ביום, אוכל מה שיש לו חותמת כשר, ונראה מבחוץ, more or less, פחות או יותר כמו יהודי שומר מצוות. אבל, however, אבל, האמת היא שהחברה היהודית האמריקאית המודרנית, מה שנקרא פרום ג'ו, יהודי דתי, הוא מאוד מכור לעולם החומר, לחומריות, לא לרוחניות, לעולם החומר. עד שנת 2008 למניין ילדים אוטיסטים. ילדים אוטיסטים. עד שנת 2008 כולם היה להם בתים מפוארים. כמעט כולם היה להם בתים מפוארים, מכוניות גדולות, חופשות ספקטקולר, איך אומרים בעברית ספקטקולר? מרהיבות, נפלאות, כן? נפלאות. והזנחנו נושאים חשובים כמו צניעות ותשובה. Now times, עכשיו בימים אלה זה הרבה יותר קשה. אנשים סובלים באופן כללי מבחינה כלכלית ופתוחים לשינוי. זאת אומרת הלך הכספים, כולם בצרות, הרבה אנשים אין להם כסף, אבל however, למרות כל הקשיים הכלכליים וכל הטרגדיות הלא רגילות שקורות בחברה היהודית הדתית, עדיין אנחנו נעים לכיוון התרבות של עגל הזהב, שזה הכוונה תרבות הגויים. חיים של יהודי באמריקה הם כולם מזויפים. ובאפוסיט דירקשן, בכיוון ההפוך מהשקפה יהודית, אנחנו מתלבשים, מלבישים את עצמנו בעבירות, ולכן ליטל לייבי, לייבי הקטן, היה שוק, הלם לכל לסוסייטי שלנו, לפרום קומיוניטי, לקהילה הדתית. ליטל לייבי
לייבי הקטן נרצח לא על ידי גוי אנטישמי, לא ערבי, לא נוצרי, לא נגרו, כוונה לא אפריקאי, לא גוי לבן, הכוונה ווייט, כל הנאצים וכולי, אלא על ידי אחד מתוך הקומיוניטי שלנו, נשחט על מה ש... על ידי אדם שקוראים לו פרום ג'ו, יהודי דתי. חינכנו את ילדינו להיות אנוכיים, אגואיסטים. למרות שאנחנו נותנים די הרבה צדקה, מדבר על הדתיים פה, כן? החינוך שלנו הוא ללא צניעות. אני רוצה להגיע לעיקר. קצת אני מדלג. כל זה מכתב אחד. אני רוצה להגיע למה עומד להיות. The next month, בחודשים הקרובים, תשמעו טוב, הנה זה מוקלט היום. מה התאריך היום? 18 ביולי? כן. 17 בתמוז. 17 בתמוז, מחר בבוקר. כבר היום התחיל 17 בתמוז. תשמעו טוב מה הוא כותב. בחודשים הקרובים יביאו לנו לעולם שערות קשות וטרגדיות יותר גרועות ממה שהיה בשנים האחרונות. הגשמיות בשביל רוב בני האדם ייעלם לגמרי, היא תהיה נפילה עוד יותר דרסטית בגשמיות. זאת אומרת, אלה שעוד יש להם כסף גם הם יאבדו את הכל. העולם יהפך למקום מאוד מסוכן, שזה כבר עכשיו מתחיל. תתעוררו עם ישראל, זה הכל למענכם. לייבי זה הכל מסמל את מה שאתם. תבדקו בנשמות שלכם, תבדקו את הפעולות שלכם, תסתכלו לאן פניכם מועדות, תשנו את דרככם הרעות. אני לא יודע אם חלק מכם אפילו מסוגל להבין את מה שאני אומר, בגלל שאתם כל כך רחוקים מדברים בסיסיים ביהדות. זה קשה לי מאוד אפילו לדמיין איך אתם חוזרים, התרחקתם כל כך. אבל תתחילו עם הצעד הראשון, ואני בטוח שהקדוש ברוך הוא יוליך אתכם יד ביד לכיוון האמת. עכשיו התחילו השאלות, שמעו טוב, שואלים אותו, למה זה קידוש השם אם הוא נרצח על ידי יהודי? הרי צריך שירצ... למה זה... הוא אמר בתחילת דבריו שלייבי נרצח על קידוש השם. מוות על קידוש השם פירושו שגוי רוצח יהודי בגלל שהוא יהודי, כמו בשואה, כמו הערבים וכולי. פה נרצח על ידי אחד מהקהילה, אז למה זה קידוש השם? הוא אומר ככה, למה זה קידוש השם אם זה נרצח? בגלל שזה לא באמת משנה מי רצח אותו, זה הגויות שבתוכנו רצחה אותו. שומעים? אנחנו בעצמנו כמו מפלצות שלמדנו מהגויים איך להיות. ויהודי אמיתי לעולם לא יהרוג ילד, כמו שהאדם הזה עשה, רק אם הוא לגמרי מעורער בנפשו. And even so, ולמרות זאת, נשמה יהודית אמיתית אף פעם לא יכולה להגיע לכזה שפל של אכזריות. לכן זה נחשב שהוא מת על קידוש השם. The goyish cut in us, it was to kill him. הגויות שבנו, התרבות הגויים שחלחלה ללבבות שלנו, היא זאת שגרמה לרצח המתועב. שואלים אותו, האם הרצח של לייבי
זה לא בעצם חילול השם בעיני כל העולם, שעכשיו היהודים נראים כמפלצות, שהגויים כולם מסתכלים איזה, תראה את הדתיים, תראה מה קרה. למרות שאני רוצה רק להגיד משהו כאן, אני ראיתי, שלחו לי אימייל עם 5 דקות של צ'אנל 4, צ'אנל 4 פה בניו יורק, וראינו שם את גרושתו, גויה, גויה, הוא היה נשוי לגויה, שאלו את הגויה, כן, הוא בכלל לא דתי, הוא גר בבורו פארק, אבל הוא לא, אחד שהוא דתי מתחתן עם גויה, ועוד היא הייתה עם 2 ילדים גויים מבעלה הקודם, וראינו את הגויה הזאת, מי שמכם לא מאמין, אני אשלח לו את זה באימייל, יש לי את זה, ראית את זה? אני ראיתי את הפנים שלה, מפתע של סאוט של גויה, שם של גויה, ובכלל לא דתייה, לובשת ג'ינס, חולצה קצרה, אז מה שלא יהיה, הוא לא יכול להיות שהוא דתי, איזה מין דתי מתחתן עם גויה ככה, לא צנועה, שעומדת מדברת בטלוויזיה? גרושתו. איך משלם חולה נפש כזה? איך הוא משלם? עכשיו פתאום נזכרים שהוא הפחית את הילדים שלהם בשכונה ורדף אחריהם והם הצליחו לברוח. הלאה. אז הוא אומר, החילול השם שבא בגלל המוות שלו, זה רק שהכביסה המלוכלכת שלנו יצאה לעולם. זה לא שזה לא היה קיים. עכשיו זה כבר התגלה לעולם, ולכן זה באמת חילול השם. שאלו אותו, what can we do, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לא לשכוח את הטרגדיה הנוראה הזאת, כמו שבדרך כלל שוכחים הכל אחרי זמן. אמר, זה לא ישכח, בגלל שאנחנו בזמנים ומצבים קשים מאוד, כל יהודי חייב להכריח את עצמו לזכור את המסר שקיבלנו מהשבוע האחרון. אבל, however, כיוון שיש בתוכנו רק כמה מנהיגים בודדים שנשארו, כן? ויש לחץ גדול על עם ישראל, עומדים אנחנו בפני דברים הרבה יותר נוראים ממה שקרה ללייבי. למה הקדוש ברוך הוא חתך את הגוף שלו לחתיכות אחרי שהוא הרג אותו? הרי נגד כל השכל, מה? קודם כל בשביל מה הוא צריך להרוג אותו? חטפת אותו, נכנסת לבלגן, תוריד אותו איזה 10 בלוקים באיזה מקום, הוא ילד בן 8, מה הוא יודע? הוא לא ידע לתאר אותך, להגיד איפה אתה גר, מה הוא מבין? ילד קטן, תוריד אותו באמצע בורו פארק, מישהו כבר ימצא אותו, ייקח אותו למשטרה ונגמר. מה אתה צריך להרוג אותו? ועוד אחרי שהרקת אותו, מה היית צריך לחתוך אותו? אתה רוצה לזרוק גופה, מכניסים גופה בסק זבל עם איזה אבנים, משקולות, זורקים אותה באדסון ריבר והיא שוקעת ונגמר. מה עכשיו? אתה חותך את הידיים, את הרגליים, את הראש, חלק זורק בפח, חלק בתור... מה זה כל הדברים האלה? מה המסר של הקדוש ברוך הוא? המסר של הקדוש ברוך הוא, עם ישראל כולם ערבים זה לזה, כולם יחידה אחת. ואנחנו כולנו מפורדים, גזענות, שנאת חינם, הרגל פה, היד שם, הראש שם, בוחרים, קפקזים, אשכנזים, סורים, חסידים, ליטאים, תימנים, פרסים, כולם נגד כולם, כל היום, לא רוצה אותה, היא לא מהעדה שלנו, הם לא כאלה, הם לא ככה, הם לא ברמה שלנו, אנחנו מהעיר והם מהכפר, אין להם כסף, זה לא המעמד שלנו. נמאס לקדוש ברוך הוא מהטמטום ומהרעות שחלחלה בלבבות של כל יהודי בעולם. כמעט ואין יהודי לא גזען, לא לעולם, בתוכנו. לא מתחתנים עם העדה הזאת, שלא תביא לי מהעדה הזאת, שלא תביא לי מהעיר הזאת, שלא תביא לי כזה והוא ככה, וזה מזרחניק וזה חסיד וזה כזה וזה... איך יהיה איחוד? איך יבוא משיח? לכן הקדוש ברוך הוא לקח עולה תמימה ופרד אותה לחתיכות, אחד זרוק בפח, אחד במזוודה ואחד בתוך המקרר. זה מה שאתם. הנה, כל הקדושה היא מפוררת לחתיכות, אחד פה, אחד בקצה השני, וכולם שונאים את כולם. זה המסר, זה המסר. אין דבר סתם, כל דבר יש לו מסר. למה זה קרה בבורו פארק? 300,000-400,000 חרדים גרים שם. בורו פארק זה הלב
של עגל הזהב ושל האנשים המזויפים שמחורים לעולם החומר, לבתים מפוארים, לחופשות בערים, לפאות גרנדיוזיות, למכוניות ולמסיבות יוקרתיות. שומעים? למה? מהחילונים ומהגויים הקדוש ברוך הוא לא מצפה לעשות מסיבת בר מצווה צנועה. הרי הוא כל, כל הזמן חושב שנה איך לעשות רושם לחבר'ה ולמשפחה. עכשיו תגיד לו לעשות מסיבה קטנה. הוא קונה אוטו, הוא שנה, שלוש שנים חוסך, לוקח הלוואות כדי להוציא לכולם את העיניים. מה תגיד לו לקנות אוטו צנוע? אבל אחד שלומד תורה, גמרא, והוא גם כן קונה מרצדס, וגם כן BMW, וגם כן את הוון הכי יוקרתית, ועוד אחד, וויקיישן, וטס בפרס קלאס, ואוכל במסעדות כל יומיים, מה, אנחנו גויים? זה מה שנהיה בורופר. לא כולם, כמובן, חס וחלילה. אני אומר, מה הם אומרים? לא, מותר ליהנות, אבל לא להיות מחור. זה ההבדל. גם אני נהנה מהחיים, אבל להיות מחור? וואו, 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 לא יישא באוטו הזה, זה לא לכבוד שלי. מה, יטוס רגיל? לא, לא, רק פרס קלאס אני טס. רבי, בא אליי אחד, אומר לי, אני רוצה לקחת אותך לדבר בגרייט נק. אחד שדרבן אותי לבוא לעשות שם פעילות. יש לי מישהו, יממן, נביא אוכל, נביא צעירים, נחזיר אותם בתשובה. אבל אני רוצה להגיד לך משהו, הוא אומר לי, אל תיפגע. הוא אומר לי, אני רוצה לקחת אותך לאיזה חנות, ארמני אקסצ'יינג, לא יודע אפילו מה זה היה, החנות הזאת. אני רוצה לקחת אותך לאיזה חנות, לקנות לך חמש חליפות יפות, כי איפה שאני לוקח אותך לדבר, אף אחד לא ישמע אם אתה תבוא עם כאלה חליפות של $200, לא יזלזלו בך. הם שם רק מעריכים את הבן אדם, הוא מספר לי, הבחור הזה, שהוא בעצמו בישיבה. זאת אומרת, הוא לא כזה, הוא גם כן חצי כזה, אבל לא כמותם. זאת אומרת, הוא כבר מבין שהם יותר מדי עמוק בתוך החומר. הוא אומר לי, אם אתה תבוא עם אוטו כמו שלך לשם, השלב הבא אני רוצה להשיג לך מממן שיקנה לך אוטו נורמלי, אז היה לי אוטו מאוד מצ'וקמק. כי אם יראו אותך, אף אחד לא, הם רק מעריכים מישהו שהוא סקסספול, שהוא מצליח בעסקים, ויש לו בית יפה, ואוטו יפה, ושעון של $20,000, אז מוכנים לשמוע אותך. אבל אם תבוא עם נעליים של $50 וחליפה של $200, כל מה שתדבר ייכנס פה וייצא שם, ואף אחד לא יבוא. לכן אל תדאג, אני יש לי כבר מי שישלם. אני רוצה, שומעים איפה הגענו? זאת אומרת, שופטים אותך לפי כמה עלתה החליפה, $2,000 או $200. הבנתם איזה אפסים האנשים? אמרתי לו, תשמע, אם אני אבוא וידבר עם החליפה של $200 והם לא ירצו לשמוע, עד רבה יותר טוב שאני לא אדרוך שם. בסוף הוא טעה, בסוף הצעירים לא היה אכפת להם כל כך מזה, כי הם כבר קיבלו כסף בלי להתאמץ. הכל כבר בא להם בקלות. אבל ההורים שלהם, האלה שנהיו עשירים, זאת אומרת עבד כי ימלוך, אלה כבר שופטים אותך לפי כמה מיליונים יש לך בבנק. בשביל זה חצי מהקהילה שם רווקים בני 45-50 שלא מצליחים להתחתן. למה? עד שאין לו לפחות $3 מיליון אי אפשר לצאת לשידוכים. ולפעמים לוקח 20 שנה לחסוך $3 מיליון. כי חייבים לקנות בית בשכונה הכי יוקרתית בניו יורק, וחייבים 2-3 מכוניות $100,000 כל אוטו, והוא חייב להיות בוגר אוניברסיטה עם תארים ועם ביזנס רציני, או איזה רופא או איזה עורך דין. ועד שזה קורה, לפעמים אנשים כבר בנות 40 וכבר גמרנו. מתי תתחתן? שומעים? ברוך השם, מאז ועד היום כבר נהיה שם מהפכה, יש שם כבר הרבה צדיקים, והם בני תורה, ושולחים את הילדים שלהם לישיבות טובות, והם בעצמם בעלי צדקה. אבל אני אומר, איך זה היה אז, לפני כמה שנים? בכלל זה מדהים איך הידרדרנו. מה זה רק שם? זה גם אצל העניים כולם חומרניים. תשאל היום בארץ, כל אחד, מה החלום שלך? לעשות כסף ולמצוא עבודה טובה באמריקה כדי שאני אוכל לברוח מפה. מה, יש משהו שיש פה שאין בישראל? חסר קניונים, חסר מסעדות, חסר טלוויזיה משוקצת, 100,000 צ'אנלים. מה יש פה שאין בארץ? אין את העושר הזה שיש פה. אין בתים של 15 מיליון. אין מטוסים פרטיים, אין, אני יודע מה, כל השטויות האלה שהם רואים בטלוויזיה. הם רוצים לבוא לפה, לטעום מהעוגה, כן? של כל עולם החומר. אז זה הוא מדבר. זה אוטיסטים, זה אוטיסט אחד. יש עוד אוטיסט, שמעו טוב מה הוא אומר. אני יודע, אמרתי 5 דקות, נסחפתי, לא זכרתי שזה כזה ארוך. זה בעברית, אז יהיה לי יותר קל. מוישלה,
מוצאי שבת פרשת בעלותך. אני רוצה לומר לכם שאני ממעט לישון ולאכול בזמן האחרון, כי אני לא יכול ליהנות, כיוון שאני יודע שבני האדם, היצירה של השם יתברך, יעברו מצבים כל כך קשים. לא יודע באיזה מילה להשתמש כדי לתאר את מה שעומד לבוא על האנושות. הרס, מוות, סכנות ענקיות, מצבים שמעולם לא עברו על העולם שלנו. מעולם, זאת אומרת אפילו בשואה לא היה כאלה מצבים. תשמעו מה הולך להיות. כן? מלחמות, המלחמות כבר החלו, אבל יהיו מלחמות שבסופו של דבר יהיו שונות ממה שאנחנו רגילים אליהם. השם ברא את העולם הזה, הוא ברא את האדם ואת העולם באופן מושלם, כל פרט ופרט, והאדם יכול להיות מושלם ולחיות לנצח בלי כל הצרות הקשות של העולם הזה, בלי כל הבעיות של העולם הזה. ישנם בני אדם שרוצים להיות כמו הקדוש ברוך הוא, אבל לא במידותיו הטובות, אלא רק במקום לשבת על כיסא הכבוד במקומו, לנהל את העולם הם רוצים, כן? אבל לא להשתנות, כן? ולכן הגענו אחרי כל כך הרבה שנים למצב שבו האדם עדיין מנסה להיות במקום הקדוש ברוך הוא. ולעומתם הצדיקים מנסים ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, בכל מידותיו הטובות, במה שהתורה הכתיבה לנו. אבל הרשעים רוצים להשתלט ולסחוב את בני האדם מן האמת לשקר, להרוס את הטוב, להגביר את הרע. הרע זה ההפך של הטוב. הטוב זה הקדוש ברוך הוא, והם מאמינים שאפשר להילחם נגד הקדוש ברוך הוא, חס ושלום, ולנצח. אבל הקדוש ברוך הוא נותן להם לחשוב ולפעול עד שכל הרשעות תצוף למעלה, עד שכל אחד יוכל לראות בבירור מהו השקר ומהו הרע. וזה מדהים שכבר כל כך הרבה שנים הבן אדם חושב שהוא משתלט על העולם הזה, והוא הצליח לרדת שלב אחרי שלב עד לתאום, ובסופו של דבר הרע יגמור את עצמו והטוב יגדל וימלא את העולם. אחרי כל הבלגן יישאר רק הטוב. זה מה שהנביא זכריה כתב, זכריה י"ד. מי שרוצה לדעת על מה הוא מדבר, הנביאים דיברו על הימים האלה שעומדים להתחיל. זכריה בנביאים, זכריה פרק י"ד, תקראו מה הולך להיות. שומעים? היהודים הם הטובים ביותר, אבל רק היהודים האמיתיים, לא הערב רב. יש מזויפים הרבה בתוכנו. גם בין היהודים יישארו רק מעט הטובים ביותר, וזה יהיה הבסיס של העולם הבא. מי שישאר, הם יהיו העולם הבא, עולם של משיח, של בית המקדש וכולי. בתוך זמן קצר נעמוד בפני ניסיונות קשים ביותר בכל העולם, גם בישראל. ואני מדבר רק עם היהודים האמיתיים, לא לפחד. השם ייתן לכם את מה שאתם צריכים. השם ישמור על היהודים האמיתיים. שאני כותב אמיתי, אין כוונתי יהודים שיכולים להראות לעולם את הייחוס שלהם. סבא שלי הגאון מווילנה, זה לא יעזור לך, כן? כי גם היהודים בעלי ייחוס יכולים להיות ערב רב. נפסיק באמצע, מה אתם אומרים? לא. נראה לי שאיבדתם את הריכוז. לא. נשאר ממש עוד חצי עמוד. וכל יהודי שעמד בהר סיני הוא יהודי אמיתי. אבל לא, זה לא אומר שכולם באמת עמדו בהר סיני. היהודים האמיתיים, שומרי המצוות, לומדי התורה, גם חלקם הולכים נגד האמת. וזה הסימן שהם לקחו את התורה, בלבלו את הפירושים כדי להתאים את התורה למה שהם רוצים, לתאוות שלהם. אני יודע שמה שאמרתי עכשיו מסוכן מאוד. זה לא אני אומר, זה ילד אוטיסט. אני קורא לכם מכתב מילד אוטיסט. כי הערב רב יכול לומר מה שאנחנו עושים זו האמת. יהודים שמנסים להגיע לאמת כמו שהיה פעם, הם הנשמות היהודיות, שיהודי אמיתי תמיד רוצה את האמת באמת, ולא רק מה שנקרא אמת, אלא מה שבאמת אמת. אומר ככה, יהודים משמיצים אחד את השני, נותנים היתרים על בעיות בצניות, גורמים למחלוקות קשות, מלשינים על יהודים ללשכה הסוציאלית או לכל מיני דברים כאלה. הם לא יכולים להיות יהודים.
לב יהודי לא יכול לעשות כזה דבר. זה ידוע שבתקופה שלנו רוב היהודים הם ערב רב, שומעים? רוב היהודים הם ערב רב. ערב רב זה כל השמאלנים הארורים שבארץ שעומדים להפגין למען הרוצחים הפלסטינאים שיקחו לנו את המדינה וישחטו אותנו חיים. הם עומדים ונלחמים למענם יום ולילה. באום, באמריקה, הם שולטים בעיתונות. קיבוץ, יש זה? כל מיני מקומות, זה לא רק בקיבוץ. זה אנשים, היציאה שמנחשים עליי, מי שם. הלאה. אומר ככה. ויש כאלה שהם מבולבלים, רגע. יש כאלה שהם מבולבלים, אבל בסופו של דבר יגיעו לאמת. אבל הערב רב לעולם לא יגיע לאמת, שומעים? לעולם. תתכוננו לזמנים קשים, תתפללו, תחזרו בתשובה על כל עבירה ועבירה. כי הסוף באמת קרוב, ואפילו הגויים יודעים את זה. אתם שומעים? 2012. בקרוב תסדרו את החשבונות שלכם עם הקדוש ברוך הוא, כי אין זמן. אין זמן. תעשו דין וחשבון עם הקדוש ברוך הוא, שלא תהיינה לכם הפתעות, ולא יהיה לכם קשה. תחזרו, אפילו הצדיקים יצטרכו לעשות דין וחשבון. כל עם ישראל, כל העולם יעמוד עכשיו בדין, גם החיות, גם הטבע, והחשובים ביותר בבני האדם, עם ישראל, כולנו לעמוד לדין לפני הבורא, והוא ישפוט אותנו. ואנחנו חייבים עכשיו להתחיל לעשות תשובה רצינית ולחסוך מאיתנו הרבה סבל אחר כך. שומעים? איך מתחילים את התשובה הזאת? שואלים אותו. תעשו רשימה של כל העבירות שאתם יודעים שעשיתם, כל הבעיות במידות, תעשו תשובה על כל אחד לפני הקדוש ברוך הוא, הרבה תפילות, וידוי הרבה, וידוי בתוך התפילות, צדקה. אני באתי לומר את הדברים האלה, השם רוצה שנצטער על כל העבירות שלנו מכל הדורות, על כל הגלגולים, ונהיה שוב מוכנים לקבל את התורה ולפתוח בקדוש ברוך הוא ולא לפחד. המבחן הקשה שעומד בפנינו עכשיו יהיה ביטחון בהשם, לפתוח בהשם ולא לפחד. אם היהודים שיצאו ממצרים ועל עבירה אחת שלא בטחו בהשם נכחדו 80% מהם, עכשיו הסוף, סליחה, אבל מי שבוטח בהשם ולא מפחד יצליח לעבור את זה יחסית בקלות. והסוף, אחרי כל הטרגדיות, יהיה מתוק וכל כך טוב, שאין מילים בעולם שלנו לתאר את זה. יש כאן עוד מכתב, מערלה, הוא מדבר על המלחמה שעומדת לפרוץ, רק היום הודיעו. לפני שבוע אמר שר הביטחון ברק, שבמלחמה הבאה להתכונן 10,000 טילים מינימום שיפלו ברגע על ישראל. שר הביטחון אמר את זה לפני שבוע, אני במו עיניי ראיתי. אנחנו צריכים להתכונן במלחמה הקרובה, שהם מכינים לנו עכשיו. חיזבאללה התחמשו פי 100 יותר ממה שהיו בזמן המלחמה הקודמת. כל הנשק שלהם, הכל העבירו לבונקרים תת-קרקעיים. הם שולטים היום בלבנון, הם שולטים בממשלה, הם עוזרים לסוריה, הם כבר יותר חזקים מסוריה. חיזבאללה הם יותר חזקים ממדינת סוריה, שזה אחד האויבים העיקריים שלנו. יש להם מיליארדים מאיראן בלי סוף. יש לנו את החמאס שמאה שהשלטון במצרים נפל, מבריחים לשם אלפי טילים כל יום. טילים נגד מטוסים, טילים נגד טנקים. מי יודע אם לא מבריחים להם גם טנקים במנהרות. מה הבעיה? עושים מנהרה, ומצרים מנוסים כמה קילומטרים, ונכנסים לעזה. אתה לא יכול לדעת מה מכינים לנו. יכול להיות שהפלסטינאים כבר הכינו מנהרות שמציעות אותם בתוך תל אביב. הם בתוך האדמה, הם כולם פועלי בניין, יש להם מיליארדים, אין סוף לכסף שלהם. והם חופרים וחופרים, והם יעלו לך פתאום בכל הארץ. יעלו לך בבת ים, בחולון, תל אביב, חיפה, פתאום יעלו לך עם טנקים. ויתחילו לראות על בניינים, אתה לא יכול לדעת. ואיראן יש להם נשק כימי בטוח, סוריה יש להם נשק כימי, שעומד ליפול בידי החיזבאללה עכשיו. ויש לאיראן טילים בגודל של כל הבית הזה, כל טיל, אלפי טילי סקאדים. יכול להיות בדקה אחת יפלו לך 50,000 טילים בארץ, אין לנו אפילו מגן דוד מספיק בשביל זה. אין לנו בתי חולים, אין לנו כלום.
יש לנו רק לסמוך על אבינו שבשמיים. ארצות שלמות ייעלמו ויהרסו לגמרי. השם יוריד על העולם פחד והרס ישיר מן השמיים. בני האדם שחושבים שהם השולטים והנשק הכי משובח שיכול להרוס, אבל הקדוש ברוך הוא יראה לעולם שרק הוא יכול להרוס. שומעים? הוא יהרוס אותם עם הכל ביחד, עם החיות, עם העצים, עם האבנים, הכל יהרס לגמרי. אבל לפני שהרשעים הגדולים ביותר ימותו, הם יודו שהקדוש ברוך הוא הוא ריבונו של עולם והוא האמת. ואז הם ייעלמו מהמציאות. הם ייעלמו מהמציאות. שומרים? עכשיו אני מבין את הבן דוד של אשתי, מה הוא אמר לי. אנחנו בבעיה. יהי רצון בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ירחם על כל אחד ואיתנו. כל אחד מאיתנו צריך להשתפר, מי שהולך עם כיפה ומי שלא הולך, מי שיש לו ציצית ולא, כל אחד יש לו קופת שרצים. רק מה, שאדם ניסה לחזור בתשובה ולא הצליח, זה לא אותו דבר כמו אדם ששם עגיל וקעקוע בישבן והולך ערום ברחוב או ערומה, לא אותו דבר. שאחד יצא מזה וניסה, אבל הוא נופל עדיין. החבר'ה, השכנים, הדודים, הוא נופל פה ושם, אבל נלחם נגד הזרם. כבר הקדוש ברוך הוא הסתכל עליו אחרת לגמרי. למה? הוא כבר עלה על הרכבת בכיוון הנכון. לא הצליח להגיע, אבל עלה על הרכבת. זה מה שהגמרא אומרת, פתח לי פתח כפתחו של מחט, ואפתח לך כפתחו של אולם. לפחות תעשה צעד, אני אעזור לך. זה מה שהוא אמר, צעד צעד. אני מקווה מאוד שאם יש כאן מישהו בחדר הזה שעדיין לא שומר שבת, שעכשיו יקבל על עצמו בשבת הקרובה לשמור. יש כאן ארוחות, יש כאן גברת משה כבר תסביר לכם את הנועל. בבית הזה כבר חזרו מאות עד היום, אני כבר לבד פה איזה 12 שנה on and off, וחזרו הרבה אנשים פה בבית הזה בתשובה. זה היה נקרא הבית הישראלי, אפילו עשה לנו כתבה בידיעות אחרונות פעם. היה לנו פה לילות עד 4-5 בבוקר, לא כמו היום מפונקים, אחרי שעה ורבע מסתכלים בשעון. דינה תעיד, היו יושבים פה 50-60 איש כל לילה, כמעט כל יומיים פה, ולא היה מקום לנשום פה. הבית היה מסודר קצת אחרת. והיה עד 4 בבוקר ויכוחים עקובים מדם. ומכאן לקחנו עשרות של בחורים לישיבה, חלקם רבנים גדולים, אחד מהם כבר כתב ספרים ברמה של המקובלים הכי גדולים שיש, יצא פה מהחדר הזה. יש כאן איזה אחד עכשיו שאשתו באה לאמריקה, הם השיגו כרטיסים בחינם, הם מההורים של, מהסבא של האישה, הם מאוד עשירים, שלחו לכל המשפחה עם הילדים כרטיסים לבוא, זה $10,000 להביא משפחה לפה. והבחור הוא בחור ישיבה, יש לו כרטיס, הוא לא רוצה לדרוך פה. הוא היה פה, שהכרתי אותו פה בבית הזה, היה לו שערות כתומות, כתום. חלק בלונדיני, דינה כבר יודעת בטח מי זה, קעקוע פה, דינה פה, אחר כך הוא חתך את האור, הלך לניתוח, תפרו לו, הורידו לו את הקעקוע, היום יש לו פאות, זקן, יושב ועמל בתורה, איש קדוש, ישר, צדיק, לא תמצא בו קטם אחד. ולא רק זה, היום הוא כבר מטפל בנוער שוליים בארץ. שולח לי אימיילים, שואל אותי הדרכה, הוא מטפל בילדים שירדו מהדרך, והוא נחת פה מיפן עם כל התומעה של המזרח, לפני שהקדוש ברוך הוא השמיד את היפנים, כל העבודת אלילים שלו, נחת פה בסלון כי לא היה לו איפה לישון, ובאותו לילה אני נחתתי עליו, צניחה חופשית. אחרי שבוע כבר היה בישיבה, והיום הוא כבר רב, רציני, ויש כאלה עשרות. אין סיבה שאתם לא תהיו, אתם לא פחות ממנו. במצב הנוכחי, כל אחד פה הוא פי מאה יותר טוב מאיך שהכרתי אותו. אם הייתם רואים איך הוא נראה, הייתם מבינים שאני צודק. אבל אם אין אני לי, מי לי? אם אני לא אדאג להציל את הנצח שלי, מי יציל אותי? מי? הדוד שלי, בעל הקזינו? הרי הוא יהיה לו את הבעיות שלו. מה, הוא יוכל לדאוג לי? לבנים שלו הוא לא יוכל לדאוג. שאדם יראה מה עומק הדין, מה עומק הדין. יש כאן ספר ראשית חוכמה, לפני 500 שנה הוא נכתב. קראו מה הולך בעולם הבא, מה זה שבעה מדורי גיהנום. השערות של הראש לא יסמרו, ברגע ילבינו, ברגע ילבינו השערות שלכם ילבינו, שתראו עד איפה
התקיפות של הקדוש ברוך הוא עם אלה שמורדים בו. וזה שעוד הוא לא הנחית עליכם, לא עלינו את המכות, זה לא בגלל שלא מגיע לנו. לנו, לכולנו. בגלל שעוד עדיין יש עריכות, מעריך לנו את הדין, ערך הפיים. אבל שזה מתחיל, תאמינו לי, אני כל היום שומע טרגדיות של אנשים, כל היום, כל 5 דקות. תבדקו את האימיילים פה, את הטקסטים. כל 2 דקות, pray for this, סרטן עומד למות. זה ילד ככה, זה התקף לב, זה ככה, זה פה, תאונה, משפחה הלכה, זה נכנס לקומה, בחור בן 19 בקומה, 3... כל 2-3 דקות, טקסט מסאג', אופ, אני מדליק. כבר אני רואה את מי ששולח לי את זה, אני כבר יודע שזה עוד טרגדיה. זה אנשים טובים שכל הזמן שולחים לרשימה להתפלל על אנשים, לקרוא תהילים, זה ניתוח, זה נהיה עיוור. כל הטרגדיות האלה זה כל אחד ואחד מאיתנו מביא לעולם. הולך עם גויה, זרע לבטלה, גנבות, לשון הרע, סרטים מטונפים, עבירות באינטרנט, פדופיליה, איי, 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 איי. הבנתם? מתלבשים כמו גויים, כל מיני דברים. זה אנחנו מביאים על עצמנו. מי שמכם יש לו צל קטן שבספקות, אם התורה היא אמת, הבאתי כמה דיסקים שם. אם נגמר, תצאו איתי עכשיו למכונית, אני אתן לכם דיסק, תורה ומדע. או שתכנסו אליי לוובסייט, divineinformation.com, על הדיסקים כתוב הוובסייט. בדף הראשי יש סרט בעברית, כל ההוכחות שמראות שאת התורה שלנו אך ורק בורא עולם יכולה לכתוב. אף אדם לא יכולה לכתוב כזה ספר. ומי שיראה את זה, יהיה לו כוח חזק מאוד. ואם אני הדיסקים שפה מה שנשארו הם באנגלית, אבל יש לי עוד דיסקים בעברית, אנא תצאו איתי למכונית, אחד מכם, אני אשלח לכם דיסקים מהמכונית. יש נגד זה, אבל נגד הדיסק הזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.